טוב, בקיצור, בוא נשמיד את החבר'ה המכוערים האלה, קראנו להם? כן. אולי אילן ממקומו הרחוק יוכל להגיד לנו מה קרה פעם קודמת? נראה לי שזה קצת קשה. כן, כן, פעם קודמת החלטנו לטייל במקום הנחמד של הצד האפל של הפטרונית של הגורל, במקרה שלנו. ולאחר טיול נחמד כמה חזיונות, הפעלת מלכודת של מפלצות צל, בזמן שהיינו באור קסום, שזה היה מאוד משעשע כמה הם נכשלו בתזמון שלהם, הם החלטנו להעביר סוף סוף דרך הפרגוד עם המוץ מתכת שיכול לפתוח את האזור. וכאשר הדלת נפתחה, בבת אחת מאחורינו הגיעה חבורה של יצורים מוזרים, אפשר לומר, נראו פחות או יותר עינים. אנחנו נחזור לשוט האחרון של המשחק הקודם, של זה אברוס מחליק את המוט מתכת בצורה מאוד מאוד חלקה ונעימה לתוך החור ברצפה, כזה שינק, פשוט מתאים בול, ואז הוא ככה תופס את היד של שיר עם האור, כזה מכוון אותה עד שהסילואט של המפתח למעלה יהיה בדיוק על החור המפתח של הדלת, ואז הדלת נפתחה. תוך כדי זה הפרגוד מאחוריכם, שנראה בהתחלה כמו משי שחור עדין במיוחד שמתנדנד ברוח שאף אחד לא רואה או מרגיש, פשוט מתנדף לחמישה צללים כאלו ואחרים, שדים, רוחות. איפה התמונה של הדבר הזה? ערן, הייתי כבר מתחיל להעביר אותנו, כי גם ככה זה מאוד איטי. לא העברתי אתכם עדיין. אוקיי. אז זהו, המודול שעשה את זה בצורה נוחה כבר לא עובד הכי טוב, אז בואו נראה אם אני יכול פשוט לשלוף את זה ולשים את זה כאן, והוא לא יראה את התמונה. למה אתה לא מראה את התמונה? ערן, בכל מקרה תשים את התמונה בצ'אט, כך שמתי שאני אתחבר אני גם אוכל לראות. כן, היא פה. אולי אני יכול לעשות את זה ככה זה יעבוד? ככה נראה לי שזה עובד. אהה! אז כן, הם נראים ככה, והם לא אוהבים אתכם. אז let us all roll some initiative. איך הם יכולים לא לאהוב אותנו? הם רק פגשו אותנו. לא, אתם עברתם דרכם קודם. המוניטין שלנו הולך לפנינו, אלון. אוקיי, למה זה לא ניתן לי? אוקיי, תודה להם. דרך אגב, בהמשך למה שלשחר אמר, למוניטין שלנו קוראים האורה של דסטיני. אז תמיד מתקדם מולנו, כי אנחנו בטוחים והולכים לידה. כן. האמת שזה שם נהדר לקבוצה, האורה של דסטיני. דסטיני's אורה. דסטיני זה האורה. כן. דסטיני's אורה. דסטיני's אורה. וואו. אני ממש אוהב את השם הזה. כל פעם מאז שהסתרפה למשחק עם הדמות הזה, כל פעם שאנחנו אומרים דסטיני's משהו, זה הדבר הראשון שעולה לראש, כזה דסטיני's צ'יילד, ואז כל הלהקות המתחרות. כן. כאילו אנחנו פול ניוטרל, אבל אולי נשקול לשנות שם. למה מפול ניוטרל? אלה שנתנו את השם לפול ניוטרל לא נמצאים בקבוצה יותר, אז אז are we full neutral anymore? זה נכון. אנחנו דסטיני's אורה. מילאתם את התפסים לזה? בעצם בוא נחשוב על זה. למה אתה חושב שאני צריך סימולקרום? רגע, בוא, שנייה. נשלח אותי, בעד למעלה, למלא את כל התפסים. בוא נחשוב על זה. אני לא full good, זה מאזן את ה-evil של אברוס. דסטיני. What alignment are you? לא full good. אוקיי, ואלם הוא כאוטיק סטיופד. לא הדמות שלי גם. לא. אתה יודע, why not both? אוקיי, אז נראה שאנחנו כבר לא full neutral, אנחנו כבר אנחנו נותנים לגוד. כן, המאזן השתנה לגוד. וואו. אוקיי, אז אני צריך ששחר יגלגל אינישטיב. או, אבל למה? רק התקדמתי צעד אחד? לא, כי יש קרב. כי אנחנו בקרב. אוקיי, אז בסדר, הנה. אינישטיב. יופי. לא שיפור כל כך. מה קרה לאמברוס? מה זה הגלגול הנוראי הזה? טוב. אני גם טועה. ולמה... כן, אני עקפתי אותך אפילו, אמברוס, תתבייש. הגמד, המשוריין. אין לי בעיה, אתה תזוז לפניי קדימה, אני בעד. אני לא אמור לחטוף מהנזק. כי אתה כבר... רג'ל מדרפאקר. יש סיבה למה אני לא שומע את המוזיקה בקושי? אוקיי, שנייה, יש אנשים מפגרים בצ'אט, אני חייב לטפל בזה. מה? באמת? כן. כן, אני לא שם. נראה לי הוא התכוון אליך. לא, לא, לא שם. אני צוחק. אוקיי, אני רק... יש אנשים מטומטמים, אז אני צריך להיפטר מהם. אוקיי. טוב, עכשיו סקרנת אותי להסתכל על הצ'אט. אתה כבר לא תראה כלום. חבל. טוב, תתקן אותי אחר כך מפספס. דסטיני קודם. ואמרנו, לשיר יש עדיין לייט פועל. אוקיי. Yes, so what do we do? חשוב לי גם לציין. לפני ש... בשבריר שנייה, לפני שכל הלחץ התחיל, אתם רואים את המסדרון הבא. הוא נראה לכם די בדיוק כמו המסדרון שממנו הגעתם. אני חושב שבאמת עזרא רואה הכי קדימה בו. הוא נראה כאילו בנוי מאותם אבנים, אותן קירות, הוא מתפצל לכל מיני כיוונים. ההבדל היחידי הוא שהוא חסר צבע לחלוטין. זה כאילו... חסר צבע לחלוטין. זה כאילו... This is the place colors come to die. סלקום! חסר צבע בדיוק. המסדרון נעל על הדלת. החלק אחרי המסדרון. המסדרון שמעבר לדלת. קיצר זה מרגיש כמו הבית, למה אתה לא אומר זה מרגיש לעברוס כמו הבית? כי עוד לא נכנסתם פנימה. לעברוס ושיר למה. מאוד שראינו. כן. אבל אין את ה... מסך הזה, אז אפשר פשוט להגיע ליצורים האלה וזהו, נכון? כן, המסך כבר לא נמצא, אני באמת, אני אהבתי אותו, אני חושב שאהבתי אותו. כן, אהבתי אותו. כאילו, אני רואה מסך כלשהו. לא, זאת אומרת, זה חלק מהגרפיקה של המפה, אבל את המחסום הסרתי. כן. כאילו, לא יודע, אולי יש משהו נוסף ששמת, בגלל זה אני... מצלמה פרוסה. אתה חצי ירוק, אילם. כן. בסדר, אנחנו תמיד חצי ירוק, אני שוקל להחליף גזע לאף אורק. כן, תעשה זה. טוב, אז אם אתה פה... אתם יודעים שאם אתם לוחצים על המצלמה של אילם ואז יוצאים בחזרה זה מתאפס לפחות לכמה רגעים? לכמה רגעים, זה לא ממש עוזר לי. תשמע, אתה יכול לנסות. זה מאוד מעניין מה שאתה אומר. אתה יכול לנסות, ותראה כמה זמן זה מחזיק לך. כן, כי כאילו כשאתה לוחץ עליך, אז מנסה להתרכז בטעינה נראה לי. בכל מקרה, אלה מתחילה. כן, אני אתחיל עם סקר פליים על הבחור שסימנתי. אני חושב שאני רואה מה סימנת. הוא הצליח בהצלה. אבל למה? אבל למה? מה למה? למה הוא הצליח אבל, ערן? למה הוא הצליח, כאילו... יש לך אחלה של DC, איך יש לך כזה אחלה DC? לא אמרנו שהוא צריך להיות חצי מזה? לא. יש לי איזה חפץ נחמד. כן, אבל רק אחד מהם תופס בכל רגע נתון. נראה לי שיש לי חפץ אחד לצד הפלדינה וחפץ לצד השני. כן, אז זה צריך להיות 18. אני די בטוח שזה תלוי במקור, כי הזה של הוורלוק אומר שהוא רק לוורלוק, והזה של הפלאדין אומר באופן כללי, אם אני זוכר נכון. יכול להיות שזה לחש... לא, אנחנו אמרנו שזה אחד לוורלוק ואחד לפלאדין, אז בכל מקרה, כל הדברים שלהם בפלוס 1, לא פלוס 2. בכל מקרה, DC של 18, והוא עבר אותו, כן. אוקיי, ובבונוס אני אומרת לעזרה להפוך לבלתי נראה, וכרגע לעוף לתיק. אוף. הוא יתקוף כשאני אגיד לו. אין פה את הכפתור שלה לעשות נקסט. הוא נמצא ב... מה? כן, אין כפתור של נקסט. סליחה, בגין קומבט. או, אוקיי. זה ממש עוזר, אוקיי. נייס, אני אחרון. גרייט. לאב את. טוב, הלייט פעיל? כן, הלייט פעיל. הלייט. הייתי חייב לבדוק. כן, ונראה שהם לא אוהבים את זה. אבל זה לא אור שמש, נכון? סתם אור. זה לא אור שמש, אבל הם מסתכלים על זה כאילו, הבאתם את הדבר המחריד הזה לבית שלנו. שיר אומרת לכם בקשר המחשבתי. חבר'ה, אני מוסיפה עוד קצת אור למסיבה. אוקיי. וזה יהיה קוויקן ספל. קוויקן ספל. בבקשה תגלול לי למעלה. מה? אני לא מצליח לגלול למה, רגע. אני לא רציתי לשים את זה שם. אני מניח שרצית לשים את זה... פה? אני מנסה לגלול למעלה. כן, והיא תגיד לו, סם, לך אחורה בבקשה. שנייה, אם שמים את זה ככה... כן, לפעמים. אוקיי, אתה תגיד לי איפה אתה רוצה את זה. כי כרגע זה בלי ה... לא, תזיז את זה לאיפה שזה היה מקודם, זה עדיף שזה יתפוס יותר מקום. כאילו... כן, זה טוב לדעתי. אוקיי. הייתי שוקל גם לתפוס אותנו, אבל עדיף שלא. אוקיי. וזה הקוויקן ספל שלי. זה קונסנטריישן. והאקשן... You should be concentrationing. מה? You should be concentrationing. אז אמר לי שזה שם את זה. כן, אני הוספתי עכשיו. אוקיי. והאקשן של שיר הוא יהיה להגיד לבחורצ'יק הזה, תוכל בבקשה לזוז לאחור? לסם? לא. לג'יינט רייס. לא שולח את הלחש? לא ראיתי עדיין. זה לא הטיל אותו? אז הנזק שצלת הוא 19... סיקנינג רדיאנס, אני רואה. כן, סיקנינג רדיאנס, מה ה-DC שלך על זה? ספלבוק, DC 17? 17, קונסי 17, אוקיי, אז נזק הוא 19, אוקיי. למה, אני אעשה לזה... אני אעשה לזה פין. שזה יהיה לי, זה פה זה מין. אולי זה יפעל הפעם? עכשיו ראיתי משהו קורה. משהו אכן קרה, זה היה אלדריץ' בלאסט שהחטיא. יופי, הפעם. עוד אלדריץ' בלאסט שהחטיא. בבקשה. עכשיו שאתה מבקש ממנו לחזור אחורה. לא, זה פגע. כן. לא, היא מבקשת מהבחור לחזור אחורה והיא מעיפה אותו לאחור. עכשיו תתרחק מאיתנו. אז זה לא בדיוק בקשה. זה forceful question, זה לא בעיה שלי שהוא מבין רק בכוח. בפורס! זו בקשה עם דגש. היא תעשה צעד קדימה ואני אלחץ פה בזמן שאני מסדר דברים. אוקיי, אז הוא ראשון, והוא יעשה constitution save וייכשל. והוא פולט גם dim light עכשיו. אז בבקשה, נזק. אני אמנע מהדים לייט, אבל יש לו אקזוסן עכשיו, נכון? כן. אבל... אוקיי. אבל מה? אבל הוא... אם הדים לייט משנה לו, אז זה משנה לו, השאלה אם זה משנה משהו. אבל הוא אימיון לאקזוסן? כן, אתה צודק, הוא אימיון לאקזוסן. זה ברור, אני מכיר רף... אני עדיין לקחת 19 רדיאנט דמג' שיכול לעשות לו רע. זה אכן רע, אבל זה הכל. כמה מומנט יש לך? יש לך מספיק. אז אחרי שהדבר הזה נדחף לאחור אל מרכז האיכסה הרדיאנט הזה, הוא פשוט זז קדימה, עובר דרך סם ושיר, לא את עזרא, את שיר. והוא יעשה... מולטי אטאק. אז לייף טריין אחד. מחטיא ולייף טריין שני. מחטיא. אוקיי. הבא בתור. זה. גם יעשה קונסייב. 16 אמרנו לא עובר. 17 DC. אז גם נזק. בדיוק. והוא יבוא... גם פשוט... נושב דרך כולם, וגם יכוון על שיר. 1. Do you want to reaction? Do you shield, Ilam? Ilam? לי יש ריאקשן או שלא, כי לא הגיע לתור שאני לא זוכר איך זה מגיע? עדיין אין לך ריאקשן. אוקיי. אלם נעלם. למה נעלם? זה היה מצחיק. הוא מחבר את המחבר. השאלה היא, האם אתה רוצה ריאקשן או לא? אתה רוצה לעשות שילד כדי להגן על עצמך? אני לא שומע. אני שומע הברה כל שנייה. כן, כן, הוא רובוטי. למה אתה רובוט? המוזיקה הזאת הורגת אותי רגע. תחליש אצלך. כן. אצלי זה די חלש, אני לא בטוח לגמרי למה. כן. כן, אוקיי, שמעתי כן. אז הוא עושה שילד. עם משלשל. אוקיי, אז אני אעשה קאסט שילד ממנו. איפה זה, איפה זה? אני לא רואה שילד מוכן. נכון, אוקיי, זה שם, אוקיי. סורטרר, אין לי ברירה, אני לא יכול להחליף לחשים. סליחה, זה נמצא, לא יודע, הסדר אצלך מבולגן משום מה. הסדר אצלך לא מסודר. בסדר, אני עכשיו התחברתי מהדבר הנכון אחרי שחיברתי את המחשב לסוללה, למתן. אוקיי, אז שילד, ואנחנו נוריד את הנזק. נחזיר את זה. אוקיי, אבל, שאלת ה-AC? 21 זה... 21 זה הבייס, זה אמור 26 עם שילד. משום מה הוא לא הוסיף את האפקט של שילד. עשיתי קאסט נכון? אני חושב שעשיתי קאסט נכון. אני לא בטוח אם עשיתי קאסט נכון. תבדוק שהשימוש נקודות whatever שלך נכון לפי שילד. אני עוד רגע אוריד את הנקודות כמו שצריך, אני אוסיף בינתיים שילד, אתה מוזמן לעבור לדבר הבא. לא, אני אוסיף את השילד, אתה תסדר את הנקודות. כי אני רוצה לעשות עוד לייף דריין. הבנתי. אז עוד לייף דריין. מחטיא. אוקיי. הוא יעוף דרך הקיר, דרך דסני, דרך אברוס, וינסה לשאוב את החיים של אברוס. תמיד אברוס. 23 יעבוד? Always אברוס. רק אברוס. אבל שילד. אין לי שילד. אין לי שילד. אברוס שילד? למה אין לך שילד? לא אמרת ש... אמרת שאין ריאקשן... לא, ריאקשן, אין ריאקשן רק בספרייז ראונד, לא? נכון, נכון, נכון. אתה לא ספרייז. אתה לא ספרייז, יש לך. נכון, נכון, סליחה. אז רגע, זה אומר שגם לי אתה כפו פוטונטי על זה שהתרחק? מי התרחק? זה. לא, הוא לא התרחק בעצם, הוא עדיין קרוב. לא, זה שמאחורי אברוס, אבל עשה פרוק לאטאק אוף אופורטוניטי משיר. אבל אין לה ריאקשן כי השתמשה בו. רגע, אז התחלת שילד. לא, אני השתלתי, אבל הוא עושה... כן, אבל שים לב לזה שעבר דרך דסטינים ואברוס, כן יש... כן חטף אטאק אוף אופורטוניטי מסם ודסטינים, הם רוצים. הם לא סופרייזד, לא הגדרת אותנו בתור סופרייזד. הם לא סופרייזד, אבל אני תוהה איך זה מתנהג עם אינקורפוריאל מובמנט. האם כתוב שאינקורפוריאל מובמנט don't provoke attack of opportunities? לא. אבל עם התנועה שלהם הוא יכול פשוט לעבור דרך הקיר. אז הוא... אוקיי. הראשון... הוא נכנס דרך הזה ואז... זהו, למען האמת, הראשון כנראה סם כנראה עשה עליו attack of opportunity ואז הם יבינו. אוקיי, אז הטלת שילד על עצמך. כן. אבל זה כאילו עדיין... אז שילד עליך. שילד עליך. אכן. והוא ינסה, אז אנחנו נוריד את הנזק ממך. Don't do that. ו... 19 נקרוטיק? אני כל הזמן מגלגל 19 נקרוטיק. זה... גם אם זה פגע בי זה צריך להיות חצי. כן, זה עשה לך 9. אוקיי. ועכשיו הוא יעשה עוד אחד. למה? 23 מיסס. נו, מת. אז זה, אם אתם רוצים, יעשה... ככה, ככה, ויופיע ליד רגנר. אוקיי. אז זה גם לך, Life Drain. 25! אוקיי, אז תעשה את ה-Constitution Save שהוא מבקש ממך. רגע, לרגנר לא היה לחשים בטבעת? מה יש לו עכשיו? שנייה, אני מנסה להסתכל על זה... אם יש לך שילד אתה חסמת את זה. יש לך שילד, נכון? אני מאמין ש... האמת, אני מאמין שכן, בוא נסתכל רגע. תבדוק מה כתבת שיש לך. זו שאלה טובה. שאלה מעולה. בוא נסתכל, equipped... אל תשכח, damage prevention is the best mode of healing. זה נכון. סליחה, שכחתי אני חושב בשביל השלישי לגלגל את הקונסייב? תגיד את זה לדסטיני. אז הוא יחטוף 19 נזק. וגם זה קונסייב. אז הוא יחטוף 19 נזק. אני חושב שהוא גם נכשל. אז הוא יחטוף 19 נזק. They are immune to exhaustion and you haven't locked them in yet. I don't think you can lock them in anyway. לא, Wall of Force פועל גם במישור האסטרלי הזה. האם יש לנו דיווחים מהשטח לגבי מה יש בטבעת של רגנר? אז זהו, אז בינתיים נגיד שלקחתי את זה, ואחר כך אני אנהל את זה יותר כמו שצריך. אני מדבר איתך, אולי תוסיף לי עוד ריסורס או משהו. אז תן לי Constitution Save. אוקיי, sure. Constant... Constitution, קדימה, זה לא אודיסי קשה, קדימה, אתה יכול לעשות את זה. זה לא זרק? אני עדיין לא רואה את זה. לא יודע, לחצתי על זה כבר פעמיים. מי סגר את הדלת? לא לסגור את הדלת אחריי! אופס. רגע, שנייה, אני אנסה. אני לא... סייבס. קום. למה זה לא מגלגל אותו? ערן, אל תשכח שכל מי... אל תשכח לסמן את כל מי שחטף נזק מה-Sickening Gradients, כי הם לא יכולים להיות בלתי נראים. זה nature, כולם חטפו. לא רגע, שנייה. אז אף אחד לא יכול להיות בלתי נראה. תגיד, אתה רואה את זה? כי אני לא רואה את זה, אני חושב שלא... אני רואה nature. רגע. כן, גלגלת nature check. אז זהו, אני רואה את nature, אני רואה. אתה רוצה שאני אגלגל את הקונסייב? תגלגל אתה, כי אני לוחץ על קון, לוחץ על saving throw וזה לא עושה שום דבר. סקילים עובדים, אבל... וואו, רגע, גם לי זה לא עבד. יכול להיות שקונסטרים פשוט, ואחר כך... גם מהשיט זה לא עובד. אוקיי, זה מוזר. טוב, גלגל קוף 20 פלוס 8. טוב. כן, קוף 20. אוקיי. זה כמו שהמתקפות שלי שהכנתי במיוחד לא גולגלו. זה ממש מוזר. 8. אני... 17. 17 עובר, אז אתה בסדר. יש, אני בסדר. You're not dead. I'm not dead anyone. פעם יחידה מיד, איזה יופי. סם יגלגל קונסטיטושן סייב. לא, אוקיי. או שהוא גם לא. סם לא מגלגל קונסטיטושן סייב. סם חסין. למה סם חסין? כי הוא לא יכול לגלגל קונסטיטושן סייב. הוא יגלגל קונסטיטושן סייב. אתה לא יודע שמי שאין לו סטאט בלוק בלתי מנוצח? כן, אבל יש לו. לפעם, נכון, לפעם מתים פעם היה קטע כזה. נכון, או שזה... זה, כי זה לא היה להם קון, הם כאילו לא השתמשו בקון, הם השתמשו בקריזמה או משהו כזה. אז אמרנו שזה all or nothing, אז לא קורה לו כלום. הוא ינוע לכאן. תראו, אומרת לו כל הכבוד זה. ומה הדבר הכי מגניב שהוא יכול לעשות? זה אוברקיל, זה גם קצת אוברקיל, זה גם קצת אוברקיל. מסתבר שיש לו כזה תותח של כזה. רואים את סם כמו פאסיון מאוברווטש שהופך למשינגן? לא, הוא מחליק הצידה כמו מקה בסדרות היפניות כזה, בלי באמת להזיז את הרגליים כזה, פשוט ששששט. והוא לשנייה מקפל את החרב לאחור, ואתם רואים, היד שלו נופלת למטה, מהחור יוצא מה שנראה כמו משהו עם שני פרונגס כאלו, ואז כזה עובר מין כזה בזט חשמלי ביניהם, והוא עושה בזט ליצור. שדרך אגב, אם לא טוב, יש לו גם מולטי-אטק, צריך לזכור את הדברים האלה. כן, אז תכלס מה שהוא עושה, הוא זז הצידה, משסף פעם אחת, משסף פעם שנייה, עושה קצת נזק ואז שולף את הזאפר שלו ועושה בזט. ועושה גם, אתם רואים שזה לא אפקטיבי, אז הוא מחזיר את הכל למקום, מחזיר את החרב וכזה, חשמל לא עובד! הכי טוב. תנסה משהו אחר! והוא מעביר את התור לרגנר. אוקיי, אז קודם כל שאלה, האם אני יודע מה זה היצורים האלה, ואם כן מה אני יודע עליהם? גלגל religion. Maybe I will. Maybe you should. Maybe I did. Maybe you suck at it. Probably I did. בואו נראה מה זה אומר לפי הדברים. אז אתה גלגלת 6 על הדבר הזה. מה שזה אומר זה שאתה יודע שזה undead, obviously. אתה יודע שזה רייס, והוא CR 5, וזה די מה שאתה יודע עליו. כי... כן. הבנתי. טוב, לא יודע יותר מדי על זה. טוב, פאק איט. אתה יודע, הדברים החשובים לקרן. כן, כן, כן. לא, אתה כן ראית אותם עוברים דרך קירות. ההתקפה שלהם פשוט יותר מנסים לתפוס אותך עם היד הרפילאית הצללית שלהם, ואתה ראית שהם עמידים לכל מיני סוגי נזק. Sure, I will turn undead them. Undead 30 פיט תופס את כולם, נכון? אני מאמין שכן, אם לא אני אצעד, אבל אני מאמין שמהמקום שלי זה כן יתפוס אותם. אני חושב שכן. אז כולם עושים wisdom saving throw עם DC 16. 16? נראה לי כולם נכשלו. וואו, כולם בורחים. למה הם הכל ב-disadvantage? Because the power of מורדין. אולי זה האור הרע? אולי זה האור. לא, האור מפריע להם לכמה דברים, אבל לא לזה. אז בואו נראה. עם פלוס 2 נכשל, נכשל, זה הצליח, שלישי הצליח, אז זה שלדך לא בורח, גם נכשל, וזה גם נכשל, אז כולם חוץ מזה שלידך. זה ריאקשן? לא, זה אקשן. לא, זה אקשן. אז כן, אז בתורות שלהם בורחים. אז כולם חוץ מזה שלידי אתה אומר. כן. אקסלנט. So I shall do to bonus action, virtual weapon, ברמה... בוא נגיד רמה 3, לא צריך להשתגע. לא, האמת הם קצת חזקים, נעבור את זה לרמה 4. יפה! כן, לא רע בכלל. מה זה? spiritual weapon? spiritual weapon, כן. That's not really a weapon. It is a weapon and it is a spiritual one. So I quite disagree. רגע, אני רוצה לכוון משהו. זה... בסדר. I do not want you to merge any cars כי זה מעצבן אותי. אוקיי. אז זה היה על Giant Wraith, הרבצת לו, הוא עדיין עומד. בינתיים, כן. זהו, זה היה... רגע. תורי. אז עכשיו, כי אנחנו סוף סוף מגיעים לאברוס. כאילו... אני לא יודע שהם כולם יברחו, אני לא בטוח שאני יודע ש... איך הטרננדד של רגנר נראה? הוא פשוט מחזיק את הטיליון והוא אומר... הסתלקו מכאן! The power of Mordin compels you! ואור יוצא כזה מהטיליון ופשוט... עושה מהיר כמו איזה זה כזה שכולכם מסתנברים רגע, ואז פשוט... כל היצורים האלה נראים כאילו... אז אתה רואה באמת כולך מרים את הטיליון שלו ובאמת גל של שבריר שנייה של אור לבן יותר מלבן פשוט מכסה את החדר ונעלם קצת בהמשך של המסדרון, ויש לך קצת after images בראייה, אבל אתה יודע מה הדבר הזה עושה. ואתה ראית שגם רגנר מרביץ לאחד מהם, אבל אתה יכול להחליט. וואלה, ברגע שהרבצת לו כבר לא. לא, זה שהרבצתי זה שקרוב אליי, שאמרת שזה לא עבד. לא, זה פעל, זה פגע. לא, מה שערן אמר, זה שאחד... הבנתי מה אמרת, אז לא התכוונתי לזה, התכוונתי לזה. אוקיי, אז תשנה את... ככה. אוקיי, אז... דיימינג רייף, כן, דיימינג רייף הוא זה של... לא, שזה לא עבד. הבנתי, אוקיי, אז תעביר את הנזק. כן, כן, העברתי. אוקיי, אחלה. עד החברים של שיר. אז אתה יודע מה זה עושה וראיתי שאני מרביץ לאחד. כן, זה מה שאני יודע, אני מניח שהוא אני יכול לפגוע פה. אבל יש להם עדיין ריאקשן, הם פשוט חייבים בתור שלהם. לא, זה פועל בתור שלהם. הם לא יכולים להשתמש בריאקשן. הם לא יכולים להשתמש בריאקשן, כתוב. It is down for 1 minute, until it takes damage. Spends its turn trying to move as far away from you as it can. Can't willingly move to space within 30 feet of you. Can't take reactions. Can only damage. אוקיי, אז אני פשוט יכול לתקוף את אחד מהם בלי לדאוג. כן, אבל אז אתה מבטל את האפקט של הטרן. את הבחור, כן, אבל אני יכול ללכת מהבחור שלידי וכאילו לא יכול לתקוף אותו. כן, אתה יכול ללכת עד אליו אם אתה רוצה, כי לתקוף אותו מקרוב. כן. רגע, מי זה הבחור שהצליח? זה שליד רגנר פה, לא? כן, זה שליד רגנר. אני אלך לפה. כן, זה שהצליח זה זה. לא, סליחה, לפה התכוונתי, ואז שדו בלייד על הבחור הזה. שים לב, you are in bright light. אז זה לא ביתרון. לא, 15 זה לא מספיק. בסדר, אז עוד אחד. זה כן! 22 זה כן מספיק. ו-Psychic seems to work. אתה מעביר דרכם את החרב ואתה רואה שבאמת הניסיון שלנו להחזיר את החומר חזרה למקום קצת משתבש לפני שהם מצליחים. סבבה. ואז אני אלך לפה, ואני אכנס לחדר. אוקיי. כשאתה נכנס לתוך החדר, אתה מרגיש מעבר מאוד מאוד חד, ממש צעד אחד קודם לצעד אחד אחרי. בעוד המנהרה הקודמת הייתה קרירה, במיוחד עם האור של שיר, אתה יכול לראות את הצבעים של הטיילס ושל הקירות, ובמיוחד של הרדיאנס וכל זה. האוויר באמת היה קריר ונחמד ונעים, פה אין צבע. האוויר מרגיש לא רק יבש יותר, אלא כאילו יש חלקיקים של אבק באוויר שאתה לא רואה. כשאתה נושם אותם זה קצת חורך לך את הגרון. הכל באמת מרגיש, גם האוויר מרגיש כבד יותר. וכן, זו הרגשה שאתה מזהה. אוקיי. שיר! זה כמו הבית! איזה כיף! ערן, הוא לא באינישיטיב הבחורצ'יק פה? הוא... לא! זה אומר שהוא לא זוכה לתקוף, מגניב. לא, זה אומר שהוא אחרי אלרוס. כן, והוא צריך לגלגל הצלה ו... Please save. The answer is no. The answer is no. אז הוא יחטוף את ה-19 נזק ששמרתי לי פה בצד. עכשיו כולם פולטים אור וכולם לא יכולים להיות בלתי נראים. והוא יזוז לכאן וינסה לשאוב את החיים מסיים כנראה? הצלחה זה לשאוב חיים מרובוט. הוא ישאוב לי בבטריה. סליחה, לא היה טרגט. מההתחלה. 10 מחטיא. וכן, אתה רואה שהוא עומד שם עם הגב, וזה באמת נראה כאילו החצי שלו, עם הגב לאור, זה נראה כאילו החצי שלו שבצל כזה מתנפנף לכל מיני כיוונים, הצללים שפולטים ממנו, והחצי שלו שבאור, אתה רואה את ה... כאילו הצללים ממנו נחרכים ומנסים להתחדש כל הזמן. והוא מנסה להרביץ לסיים שוב, ולא מצליח. עכשיו תודה סני. Protection from evil and good, ברגע שאני אמצא את זה. על מי? על עצמי. אלא מי? לא יודע, אולי על שיר? בטר, מי? הוא עשה את האפקט, משום מה הוא לא עושה את האפקט, אני צריך עוד לסדר את הדברים האלה. פרוטקשן! Okay. And that's it. Your turn. תור שיר עכשיו. שילד ירד. כן. יופי, תודה. שנייה, טוב. אני רואה מה העניין. אוקיי, זה פשלה שלי, היה עוד אחד פה שנעלם לי לחלוטין ושכחתי ממנו, אז הוא יצטרף בסיבוב הבא, בסיבוב הזה. ולא, לא היה מקום לשים את ה-Second Gradius בצורה שיפגע בכולם. טוב, אז... שיר... שיר תעשה רדי אקשן להשתמש בחרב שלה בפעם הראשונה אחרי שהבחורים יזוזו או יחטפו נזק. היא רוצה קודם כל שהם ייכנסו חזרה לאזור מהאפקט של רגנר. אוקיי. כן, המקום שלה בינתיים סבבה לה ליד דסטיני. אז סיום תור. אני עושה לי בעיה, אז אני פשוט אשכפל את... אני פשוט אשים פה עוד כזה. זה... לא טוב. אתה תגלגל לו קונסייב נגד הזה של רגנר? נגד הזה של רגנר. כן, הוא צריך לגלגל נגד הזה של רגנר. קודם את הרייס שלו. יהיה רייס. אוקיי. ואת wisdom save. wisdom save הוא עושה בחיסרון. לא, wisdom save הוא עושה רגיל. הוא נכשל. כן, הוא נכשל. אוקיי. הראשון, אני מניח שאף אחד לא ינסה לעשות עליו attack of opportunity. מרגנר זה יהיה כל המהירות שלו כלפי צפון מערב. זה שם אותו כאן. יכול להיות שהוא יעצר ברגע שהוא נכנס לאזור. ערן? הוא יעצר בגלל... ברגע שהוא נכנס לאזור הוא יכול לחטוף נזק ולהיעצר. נכון. אז בואו נראה... זה קון סייב כדי לראות. 15 הוא נכשל. אז תן לי שנייה נגלגל את הנזק מחדש. פליז. זה נעצר כאן. דמג' פאסט! נורמל. לא בחרת המטרה, אז תן לי פאנק. כן, סורי. אז הוא נעצר כאן, והוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. אז הוא תוקף את דסטיני. מולטי-אטאק. 1. זה קומבו האמת מדהים, שחר. 2. כן, זה לא רע. זה חדש, אני אתן לכם את זה. למה לכל הרוחות מגלגל שני אחדים ברציפות? אבל זה נכון. טוב, זה היה הוא. אנחנו ניקח את זה. שנייה, אני רוצה לבדוק. אז זה ינסה להרביץ לשיר שוב. 1. רגע, הוא לא צריך קודם כל לזוז צפונה? סליחה, נכון. אז הוא יזוז צפונה ויעשה קון סייב. 16 נכשל. ואיך טוב? זה נחמד, זה כאילו הם זזים לדמג'. כן, ועכשיו שיר לא אכפת לה מהאחרון, שיר תשתמש אחרי שהוא גם זז ברדי אקשן. רגע, להשתמש באותו נזק? כן, אמרנו לכל ראונד אני אגלגל שאתה רוצה לכל מטרה. אם זה קרוב אתה יכול פשוט לבחור ולגלגל נזק, לא? אני יכול, כן. ברגע שאני אמצא לאיפה נעלם לי הפופ-אפ אני אעשה את זה. למה הוא נעלם? ערן, מה עשית לו? לא עשיתי כלום. תפסיק לקחת לי את הפופ-אפים. לא עשיתי כלום. לא, אפילו הוא כבר לא בצ'אט, אני לא יכול אפילו לעשות לו פופ-אפ מחדש. למה? לזה של הנזק שלי. יש לגלגל ל-4DS. אוו, שיט, רציתי להסיר אותו מהפינס, בטעות מחקתי אותו. אז פשוט תגלגל את ה-Sickening Radiance בלי הטמפלייט. טוב, נסמן אותו אז בתור מטרה. ספלבוק, Sickening Radiance. ובלי, כן, בלי ספל ובלי טמפלייט. אוקיי, למדתי עוד משהו חדש היום. רגע. טוב, כן, תסיים את הקונצנטריישן מצידי, Don't consume spell, Don't place template. טוב, זה היה הקפיצה הגדולה מאוד, ועכשיו damage fast. Template has not been placed. אחרצת על damage fast אני לא יכול. כן, template לזה. נורמל, זהו. אני לא מבין מה הבעיה שלו. אוקיי. אז בסדר, אם זה קשה, אני אשלוף את זה כל פעם מחדש. אז הוא חוטף גם 19 נזק, ועוצר, ומרביץ לשיר. כן, אבל... לא, שירביץ קודם. זה יאפשר לי לבחור את היוז שאני רוצה, או שזה פשוט יגלגל נזק לחרב? איזה יוז, מה? לא, המטרה לא הייתה לעשות מתקפה. המטרה הייתה להשתמש ב-Disintegrate Undead. אוקיי, אז אסור יש שם 3 charges to target any number of dead you wish within 30 feet that can see and hear you. That will be all of them. כן, אפילו הרחוק. איפה הרחוק? כן, הוא בדיוק ב-30 feet. כן. Each must roll a charisma saving throw versus your spell save DC שהוא 17. אם זה below 150 your warlock level שזה... אף אחד לא מתחת, לא בסייר חמישית. כן. אז, רגע, רק וורלוק אחד? שתי חמישיות, זה עדיין. 40%. אז any undead above that takes 48 force damage. אוקיי, אז אם נכשלים זה 48, אם מצליחים זה חצי. כל החבר'ה האלה... זה? אני לא יודע איך זה מתקבל. לא, מה זה לעזאזל הגלגול הזה ש... הוא עושה את כל הנזק בו זמנית, זה אולי ה-other formula, תחפש ב-other formula. לא, אתה צריך לכתוב לזה מחדש. אוקיי, כריזמה סייב 17. אני מאמין שכולם נכשלו. פורס. לא נתן לי את זה כנזק. אז... לא מאפשר לי לגלגל את זה, אני... ייקח לי זמן להגדיר את זה עכשיו. אתה צריך להסתדר עם זה בינתיים. אז, איך זה נראה? שוב מרימה את החרב, ואתם רואים משהו שנראה כמו שמש, אבל זה לא זוהר באור, זה רגיל שאתם רגילים, זה זוהר בתור מה ערפד מדמיין ששמש נראית, ערפד שלא ראה אחת בחיים. אני רק רוצה לציין שבמצב הזה קרקס קורקס נראית כמו לונג סורד, והיא לא נראית, הלב שלה לא נראית כאילו עשוי מתכת, הוא פשוט אפור. אז שוב מרימה את זה לאוויר ואתם רואים שמש ירוקה מחליאה פשוט יוצאת ושולחת קרניים לכיוון האנדד, כמו סיוט של ערפד פשוט. אבל טרגטד על כולם כזה צ'ום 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 צ'ום. כן, פשוט. זה גם הגיוני, ערפדים כל כך הרבה זמן לא ראו שמש, הם שכחו באיזה צבע היא. אוקיי. אני מגדיר את זה בתור אדר פורמולה. רגע, תור מי היה בכלל? זה היה תור הבחור, זה היה רדי אקשן. זה היה רדי אקשן? כשהוא ירביץ? כן. לא, כשהם יזוזו, אז זה היה אמור להיות לפני שהוא מרביץ, אבל זה בסדר. אוקיי. הוא פספס גם ככה. אף אחד לא מת מזה והוא פספס. אוקיי, אז עכשיו תור זה, שגם... אוקיי. שמישהו יגלגל קוף 2. עם 2 הוא עולה למעלה, עם 1 הוא יורד למטה. שור. הוא חטף נזק, זה למה שיר גם תקפה בו, והיה באותו מישור עם רגנר. נכון, רגע, כולם חטפו נזק, כל הטרנדד הלך. כן, שתהיה באותו מישור עם רגנר, זה לא היה שווה לחכות. אז הוא יזוז לכאן, ברגע שאני אצליח לא לבחור סרגל, וימשיך להציק לאברוס. זה סיבה שהקומבו הזה אני דווקא לא כל כך אוהב אותו, כי כל הכזה של טרנדד זה שאתה יכול ללחם איתם אחד בכל פעם. אחד פוגע. שילד. לא רגע, התור שלי לא חזר עדיין, או שכן? כן, הוא חזר. השילד הזה עדיין פעיל, אם לא חזר לך. לא, השילד... התור שלי חזר, ולא בזבזתי אותו על משהו אחר. אז הוא יכול להטיל שילד אם הוא רוצה. כן, אבל... זה כמעט חצי חיים בשבילו. לא, תחשוב שזה חצי מזה, אז... אוקיי, סבבה. נו. הוא לא נותן לך להטיל שילד? לא, זה פשוט איתי. טוב, אז אני אניח עליך שילד ואני אניח שזה לא באמת פוגע. האמת שאני, רגע, עשיתי טעות, אני משתמש בשרביט בשביל השילד. אוקיי. אז אני... מחזיר לעצמי את הספל הזה. את ה? את הספל, סלוט. אוקיי. אוקיי, זה מה שהוא עושה. זה שכאן, ירביץ לריינר. I want your life! Do I get life? לא, אז הוא פוגע. אוקיי, constitution save. בוא נראה אם זה ייתן לי. אם אתה לוחס מאחד וזה לא עובד פשוט... אוקיי. לא, זה הבלתי צ'ק. מה, למה? למה זה? כן, הייתי כזה, זה כל כך נמוך, זה לא הגיוני. זה עוד פלוס 4, בסדר, זה עוד פלוס 4, אתה עובר בכל מקרה, גם 15 עובר. והוא יעשה את זה עוד פעם אחת. שיחתי. אולי, הם כאילו פוגעים בול ברגנר, מה זה הגלגולים האלה? כן, הם פוגעים בדיוק ב-AC. סיים ינסה שוב, to great sword. שיחתי, עוד אחד. אני לא רגל שפוגעים בי, אני לא אוהב את זה. ומה הוא יכול לעשות מהטווח הזה? לא הרבה. הוא יכול לעשות משהו מאוד מגניב מהטווח הזה, למרות שזה כנראה לא יהיה סופר אפקטיבי. עדיין. נייס! זה די ביגן. אז כן, הוא שלף את, מחזיק את החל על אחור, שלף מהיד שלו מה שנראה כמו כמה סלילים, ואז כזה קו של ברק עובר. ופוגע לא רע בהם. לא רע, לא רע. יפה. לא רע זה טוב. כן, כזה, לא עשה, לא נורא משפיע עליהם, אבל השפעתי לשלושה. ובזה הוא מסיים. תמשיך בעבודה טובה. Oh, look, it's my turn. It's me turn. Yes. So... It's me, Eternio. It's me, Eternio. שכחתי את זה. כן. רגע אחד. בואנה, שחר, לקחת ברצינות את ההצעה של אלון מלפני כמה חודשים לגלגל גבוה. לגמרי. האמת שאני חושב שהיה אמור להיות עוד D8 אחד שהוא לא גלגל כי זה מרמה יותר גבוהה, אבל הוא לא נתן לי את האפשרות. באיזה רמה הטלת את זה? כן, זה גלגל D8 אחד. זהו, הטלתי את זה ברמה 4. 4 זאת צריכה 2. אז אמור להיות עוד אחד. כן. אז תוסיף D8 פלוס 8 עכשיו. כן, מה זה ה... לא, לא פלוס 8. הפלוס לא מתווסף, רק הקובייה. לא, הפלוס מהקריטי. זהו, אם אתה לוחץ על other formula אז הוא פשוט עושה עוד נזק, אז פשוט תבחר אותו ותכנס other formula. אוקיי, חוץ other formula. זה לא עבד? טוב. לא, בכל מקרה זה יצא שבע. תזכור שזה כאילו קריטי זה כפול ומקסימום של הנזק המקורי. נכון! זה לא רק הכפלת קביעה. נכון. אז זה אמור להיות 15 ועוד 15 זה 30 סך הכל, אז צריך להוריד עוד 15 ומשום מה כתוב רדיאנט במקום פורס על הנזק. זה מוזר, מאיפה זה מגיע? זה באמת מוזר. זה הפעלת את הלחש? הפעלתי את הלחש, יש לי את הטוקן HUD שלי, שעשיתי ספלס, עשיתי את הבונוס אקשן וספיריטואל ופן אטאק. ספיריטואל ופן. ספיריטואל ופן אטאק, אתה הגדרת לו איראן אם אני זוכר נכון. הבנתי בגלל זה. זהו, זה כנראה, זה לא ספיריטואל ופן, זה ספיריטואל ופן אטאק, זה הבעיה איתו. כי יש לו, זהו, לספיריטואל ופן יש level scaling, הספיריטואל ופן אטאק זה רק שעשינו שיהיה יותר נוח. הבנתי. צריך לעדכן אותו בהתאם. הבנתי. תן לי רגע לראות את זה, אולי אני כן יכול לעשות משהו מהיר. Natural weapon, בלה בלה בלה, bonus action. רק אקסטר 15 HP. other formula. אני לא יכול לשנות את ה... אני לא יכול לתת לו level scaling. כן, טוב, רם שתוריד לו אקסטרה 15 וזהו בינתיים. לא רוצה. אתה יודע למה? כי המכה הזאת... למה? שאתה הולך... המכה הזאת פשוט, אתם רואים את רגנר כזה עם הפטיש שלו מדמה, כאילו הוא רוצה להכות בזה שלידו, הפטיש האזרלי כזה פום, ופשוט עובר דרכו ומשאיר פיזור של עשן שחור שמתנדף כשהדבר הזה נעלם. וככה עושים את זה, ראו ולמדו ילדים. ואני אתקדם... בן כמה אתה? מספיק מבוגר בשבילך אלף. טוב, ו... אפשר לדון על זה. טוב, שיניתי לך... אני ראיתי בחיי... שיניתי לך לדמג' פורמולה להפעם, תמשיך להשתמש בספיריטואל ופן אטאק. בסדר גמור. רגע אחד, אני רוצה לבדוק משהו. Spirit Guardians. למה לא? אוקיי. בוא נעמיס יותר על המערכת המסכנה. כולם להטיל רוסה. אתה לא רוצה לצעוד צעד אחד קדימה כדי שתראה עצם, או שאתה כבר רואה אותו? רגע, איפה זה? לא, הנה, אני צודק, אני צעד אחד קדימה. הנה, אני עכשיו גם רואה עצם. אני כן חושב אבל שאני מקבל... לא, אין נתק אופטונטי כי הרגתי את ההוא. אז זהו, אז צעד... יש לך לאמצע אחר. יש לך מזה. מה יש לי? מזה אתה כפה פרטונטי. שור, אני אקח את זה. זה שעומד על הדלת. אז רגע, אז יש מישהו שעומד על הדלת, אז אם אני כאן... אז אני עדיין נכוון עליו. הוא לא התחיל פה, זה לפי מה שאני רואה, הוא התחיל פה. התחיל... אז אם הוא... כאן. כן, אבל אני הצעדתי אחד קדימה כדי לראות גם עצם שהוא נמצא בכלל בצד. אוקיי. אז בעצם... לא מפריע. איפה שאני עומד... משום מה אני רואה במסך שני עיגולים, אתם רואים את זה גם? אני רואה אחד. כן, במיקום. יכול להיות. הבנתי. זהו, המשום... אוקיי, אבל... איפה שאני עומד עכשיו... אז פשוט תיקח את הטמפלייט איתך. אוקיי, אבל איפה שאני עומד עכשיו עדיין נוטף את זה שבכניסה. לא. לא? לא. הוא בדיוק בריבוע האדום. זהו, אז אני רואה שבדיוק מעבר לו. אם אתה רוצה, אתה מוזמן תמיד לדחוף את שיר. טוב, בסדר, אם ככה, אז אני כבר אתקדם עד לכאן. כי כאן זה תופס גם את שניים מהצדדים, נכון? זה... כן. אוקיי, אז אני אהיה כאן. רק. שחר, יש לך בחירה להטיל קונסייב או לבקש משיר לבטל את הלחש? אני אטיל קונסייב. I like my chances. DC 16, 17? 17. DC 17, כן. 55%. כמו שאמרתי, I like my chances. זה אחוז סיכוי טוב. יש לו סיכוי של... אני מזכיר לכם שגלגלתי עם בלס קונסייב, אמרתי, יש לי סיכוי של 1 ל-80 להיכשל, ואז גלגלתי אותו. אז... אני ראיתי לאחרונה סקרינשוט מאקסקום של חייל עומד עם ההרובה לתוך הפרצוף של החייזר, ממש לתוכו, וכתוב שם למטה 65% לפגיעה. באקסקום יש גם זה של 99% פגיעה, אתה מולו, ואתה כזה יורה והוא מפספס, ואתה כזה... רגע, שחר, זה לא מראה לי את הגיבור שלך. אני ראיתי כזה של באמת עומדים אחד מול השני, ואז כזה, באמת כתוב 95% לפגיעה, ואז הוא בא, ויורה הצידה לגמרי. מה אמרנו עד איסי? 17. רגע, אני אומר לך 99% פגיעה, הוא עומד לידו. הוא מפספס לי המנדק. זה טוב. כן? זהו, אני ראיתי מה שאתה עושה, וזה לא רק... הוא ירק קצת הצידה, אלא הוא פשוט היה מולו, ואז כיוון שמאלה וירה. טוב, כן. רגדר עבר. הספיריט גרדיאנס עושה 3.8, נכון? לא שדרגת את זה. אוקיי. נכון. אוקיי, סיימת? בהחלט. אוקיי, אז... כמה עוד נשארו? 2, 4. לא, המשאבים שלי לא שווים. אז הוא, אני אתקוף אותו. זה... Am I in darkness, ערן? לא. שיר אומרת מה שלדך, יש לה לייט פועל. כן, אבל עברתי זה, אז... Not technically in darkness. אוקיי, שטוב. הוא לא אוהב אותך, הוא לא מתמודד. כן, ו... אני אעשה את זה... די... לייט סונג... רע. לא, פיצ'ר. פיצ'ר! לא, זה. בלייד סונג. אוקיי, בלייד סונג 2. בלייד סונג 2? כן, אני... לא, חשבתי אולי נמצא את הסיקוול, הבליידסונג. כן, ביי. בליידסונג 2, נאו את באטל רויאל. ואני אלך ליד רגנר. אז הוא כן יעשה עתק ופוטנטי, הוא ינסה לעשות לך לייף דריין אחד לפני נוסף יש לנעלם. רגע, אין לך כבר שילד, אתה צריך להטיל אותו שוב אם אתה רוצה. רגע, הוא... עשיתי בליידסונג, אז ה-AC שלו 25. אוקיי, אבל הוא לא 24, הוא לא 30. לא. הוא לא 30. 25 בינתיים, אל תדאג, אנחנו נעלה לו את ה-AC למעל זה. בסדר. אם סיימת. כן. תמיד יצמד לגמד שעושה נזק. רייט, הבחור הזה יגרגל wisdom save נגד 16. דיסי זה רגע הרבה גבוה מ-16. רגע, שנייה, למה אני אומר? אבל הוא נכשל. אני שואל. הדיסי שלי הוא 17, הוא לא הרבה יותר גבוה. הוא נכשל, תן לי 3D8. 3D8, coming right up. רגע, הייתי בד... שנייה, עוד משהו שקצת מציק לי. שחר, אתה זוכר שקנינו לך את השרשרת של הקלריק פלוס 2? השרשרת של הקלריק פלוס 2? ראה, אתה מדבר על זה. למה אתה לא, זה לא עליך באמת. אם אתה עם הדיבוטד, עדיין יש לך רק את ה... ראה, אתה מדבר על האמילות עם הדיבוטד פלוס 2? דיבוטד. כן. אני רואה ככה. כן, זה משהו ששילמנו עליו. חכה, רגע. אני רוצה לבדל משהו. Put a good money on this. כן, זה חלק עתק מהכסף שלנו בשביל זה. תראה מה זה, מציעים עליך כסף, אתה אפילו לא משתמש בזה? 30,000 גולד, מה זה היה? לא זוכר כבר. אוקיי, אז... זה טוב, אני אשים את זה בכיס. רגנר מציק לנו... אוקיי, רגנר מציק לנו. אוקיי, אז שאני אחליף את זה עכשיו? בסדר, בינתיים אתה עוד תספיק. טוב, זה שכאן, שיגלגל וויסטום סייב. מי? גם דסטיני טרן זה אחלה שם לקבוצה. דסטיני טרן. כל דבר עם דסטיני זה אחלה שם לקבוצה. דסטיני, כן, כאילו, כל עם דסטיני. קוראים לזה תולדתם. כדי שזה יפה, כי זה הולך על 2, זה כאילו הסיבוב שהגורל עושה לך וגם התור של דסטיני. איך נראה התולדדד שלך? איך הוא נראה? יס. תמיד אותה מזיזה את המתים כזה. כן, איך היא מטילה... איך היא מטילה את זה? אוקיי, שולחת עליו קרן בהירה כזאת עם עדים שנראים כמו עדים של קור, ואז הוא מקפיא אותו לרגע, ואם הוא לא מת אז הוא מפשיר מזה אחרי רגע. אז כן, היא שולחת לכיוונו מה שנראה כמו שארד בלאסט עם מרבולת אנרגיה שחורה בפנים, והוא כזה, החתיכות קרח עוברות דרכו, והוא נראה כאילו הוא פשוט שואב את האנרגיה השחורה אליו. כלום לא קורה. נראה לי שמס מתים לא פועל על מישהו שהוא ההפך ממת. לא שווה לנסות שיר, לכי תדעי, אולי זאת החולשה הגדולה שלו. אולי את צודקת. טוב, אני הולכת לקרוא למישהו שנייה לזוז לאחור, אז חכי לי רגע. שני עתק הפוטנטי? כן. So... one life drain? and another life drain. יופי. אתם והשריון שלכם. משחק, תסמן לו תרה חדשה. יופי. רגע, זה הנוטס שלי, זה הדף דמות שלי. אני לא יכול לגלגל מתקפות מהנוטס, מסתבר? אפשר לסדר את זה, אבל זה לא כזה פשוט. בבקשה תצטרף לשורה עם כל האחרים. נופ. ביקשתי יפה. נופ. מאוד. אוקיי, זה כן. בבקשה יותר מהר, שזה כן כבר. 2. לא כזה רחוק, אמרתי לשוריים האחרים. אוקיי, אז גם ה-Spirit Guardians וגם ה-Seeking Radiance פועל on the first time in a turn that they get into it, right? בגדול כן, אמרנו שכן. אז wisdom save על ה-Spirit Guardians נכשל, תן לי נזק. 3d8. 3! You could have done much better. מה אתה אומר? Constitution save נגד ה-Seeking Radiance נכשל. תקלקל את ה-4D10 האלה אם אתה יכול מזה, כי אני לא יכול כי אין טמפלייט בזמן שאני מגדיר לי משהו חדש לגלגול של זה. הנה 4D10. אז אתם רואים שפשוט הוא עובר דרך ה-Spirit Guardians, נראה כאילו לא ממש תופסים אותו, ואז הוא סוג של נחרח על הקצה של ה-Seeking Radiance, ו-barely holding himself together. Enter. ואני עוד רגע אוריד את ה-Sorcery Point. אוקיי. הוא מתחיל ב-Spirit Guardians, אבל הוא מצליח. אז כמה נזק הוא חוטף? חצי מה-3-8. אוקיי. והוא... נראה לי יעבור דרך דסטיני, כי אז הוא לא יהיה בספיריט גארדיאנס, ואז הוא ינסה לשאוב אותה שוב. לא, ולא. זה גם מתחיל בפנים, זה נכשל, נכון? זה נכשל 16. אז... אתה רוצה להגריל לי עוד נזק או שאני אשתמש פה קודם? לאחר? דסטיני, הורדת את ה... אני עדיף לגלגל עוד הפעם. Do it. I will. אוקיי, זה יותר טוב. זה בהחלט יותר טוב מ3. והוא יזוז לכאן. רגע, הוא גם מתחיל בסיגן רדיאנס. רגע, אבל אם הוא זז לכאן יש לי attack of opportunity עליו. רגע, הוא מתחיל ב-Seeking Radiance. אוקיי. אז הוא עושה גם con check. זה הוא יצליח. אז תעשה עליו attack of opportunity. אוקיי. אוקיי, אז attack of opportunity... אני אעשה עליו word of radiance. יש את הווקאסטון? לא, גם את הווקאסטון אתה יכול לעשות רק... מלי ספל... נכון, משהו שמתרגל, נראה את הצודק? לא, לא מילים, נראה לי משהו שמתרגל משהו אחד, אני לא חושב שיש הגבלה למילי. באמת, אני לא חושב שיש הגבלה למילי בכלל. וורקאסטר. When a hostile creature's movement provokes an opportunity attack from you, you can use your reaction to cast a spell at the creature rather than making an opportunity attack. The spell must have a casting time of one action and must target only that creature. אוקיי, אין שם הגבלות אחרות. אוקיי, אז רק target that creature אבל, אז כן. ושעולה action או פחות. הבנתי. Sure. So I shall cast upon him. לא, עדיף לך מיילי, כי בטווח הזה ריינג' יהיה בחסרון. אהה. אלא אם כן אתה עושה משהו שדורש סייב. לא, אתה לא יכול לעשות את זה. אתה יכול לעשות את זה? למה לא? אתה יכול לעשות את זה. אופן אני יכול לעשות את זה. טוב, אני אטיל עליו בנישמנט. Because why not? Sure, why not? לא, רגע, אני לא יכול לעשות את זה, כי זה דורש קונצנטריישן, ויש לי כבר קונצנטריישן על ה-Spirit Guardian. אתה יכול לעשות את זה. אני יכול לעשות את זה. רגנר מספיק אינטליגנטי כדי שלא כדאי לו. נכון, אני פשוט, I will just toll him. toll him. כמו שאתה רואה אותו דבר כמו שקרה עם דסטיני, זה לא מזיז לו בשיט. שור. הוא זז לכאן כדי להרביץ לשיר. אתם והשריון שלכם. רגע, הגדרתי כבר מתקפה ל-Seeking Radiance? לא יודע. מסתבר שכן. הוא מתחיל... אתם זוכרים שספיריטואל גארדיאן זה half movement, נכון? או, זה נכון, אתה צודק. יש להם טונה של תנועה, אבל טוב שהזכרת. כן, שלושה ריבועים האלה לא יפריעו להם בכלל. אוקיי. שחר ואלם תרגלו קוף 20. אנחנו אמורים לגבל גבוה או נמוך? אתה רוצה גבוה, אני מניח. הבנתי. אוקיי, אז הוא יגלגל הצלה על הפריטגנדית קודם, וזה כנראה מה שיהרוג אותו. Because there's nothing left. לא משנה מה תגלגל, הוא מת. אז המקלות עבודה והפטישים של רינדר פשוט מחרשים אותו ופורעים את האסנס שלו. And it is no more. Be gone, you fiend. אבל עכשיו תור סם. אז... דבר ראשון, did you know Sam regenerates? יש לו... אתה אמור לעשות את זה. יש לו self-repairing systems. אז הוא לא נורא מפחד מהטאק והפטונטי, אז הוא יזוז לכאן. לא, הוא יזוז לכאן. זה יעשה עליו הטאק והפטונטי. נראה לו צריך קונסייב. מיד. זה יחליש, כי גם משום מה לא יש שריר מטורף, והוא יעשה קונסייב. ייכשל. או, עכשיו אני בדיוק בניתי את המתקפה. But he is also immune to exhaustion, אז זה בסדר. גם, למה הוא מטיל בדיסאדוונטג'? טוב. It's a mystery. האחד טבעי זה הראשון והשני זה רק 3, אז זה לא שיפור רציני. כן, הוא לא מגלגל את המתקפה שהגדרתי עכשיו. So try something else. הוא גלגל. רגע, אני אנסה לתקן את הדבר הזה של ה-disadvantage כל הזמן. והוצאת 16 ריידינג. אאו! אבל בכל מקרה, הוא ישסף אחד פעם אחת, צריך להוריד לו קצת נזק, ועשה את זה שוב, גם הוריד לו קצת. מה עוד יש לו שמגניב? רגע. הוא יעשה עליו... הוא עושה בלאג'נינג. הוא עושה בלאג'נינג? טוב, אני אתקן זאת רגע. הוא יעשה על זה... Magic Missile. שני ושלישי. וזה מספיק בשביל לפזר את הדבר הזה. ושיר תבטל ריכוז על ה-Sickening Gradients כדי שרגנר לא ייפגע. רגע שהבחור מת. אם הוא... הלך מכאן, אז הוא הלך לפה, וזה 15, ואז הוא הלך עוד לפה, שזה עוד 15, וזה בדיוק מה שהוא צריך. אז הוא לא בסיקנינג רדיאנס יותר. כן, אבל רגנר שם, אז שיר מבטלת, כי יש אחד אחרון. אז שיר מבטלת את זה בשנייה שהיא רואה את הרייס הזה נופל. כן. אז סם במקום זה יזוז לכאן, כדי שהוא יכול להיות בין הרייס הזה לבין רגנר. אוקיי, תורי? כן. מגניב. אז אני כן אתקדם לכיוון הרייף הזה כדי להכניס אותו לבירד גרדיאנס. אני חושב שמה שקרה זה... תכלס עשיתי מייגרייט של העולם לגרסה החדשה, וכנראה שלא הכל עבר כמו שצריך. אבל הוא שם כדי להגן עליך. כן, but I don't need the protection, I'm a box of armor. A box of armor, okay. It's about dwarf, you know? כן. היי, אם היה אחד יותר קרוב. טוב, בסדר, בואו נעשה כשנביא את הספירט גרדיאנס לכאן. את הספירט של ופן לכאן יותר נכון. אקשן, אני אטיל עליו... נבזבז עליו קנטריפ, סיקרט פליים. לא סיקרט פליים? לא, וורד אוף... כן, סיקרט פליים. למה לא? סיקרט פליים, לא סיקרט פליים. גם וגם, אני אטיל עליו דווקא. זה אחד מהסודות של... אתה מבין, ערן, זה לא מה שאתה חושב, זה להבה סודית מהכבשן של מורדין שהוא שולח עליו. תודה אלא, זה סוד רק של כהנים של מורדין. תודה אלא, מישהו אחד הבין את הרפרנס. אני לא. לא נורא. אז כן. הוא הצליח, הוא הצליח. טוב. ה-DC לא הותקן ל-18 משום מה. אני יודע, אני מנסה לעבוד על זה עכשיו. תן לי רגע להסתכל על זה בינתיים עבור השחק. דר, רב, לידיו. למה זה לא סימן? משום מה הוא לא הסיר את האטונמנט מהקודם. אני חושב שהסיר את האטיונמנט, פשוט לא הסרתי את האפקט כי ניסיתי להעביר את האפקט מה-1 ל-2 ואז ראיתי שזה לא עובד טוב כי האפקט מחובר לאייטם איכשהו. נראה לי, הראשון לא פגע נראה לי, כן? לא נראה לי שהראשון פגע. אתה בחרת מטרה כשעשית את זה? כן. תעשה את זה שוב. אני ראיתי את הבחור מסומן. אז... מות! אתה עובד על זה, אבל אתה עדיין לא בדיוק שם. האמינות של דבר נותן לך גם בונוסים לספל אטאק. הוא נותן ל-DC ולספל אטאק, כן. אוקיי, אז נראה אחר כך למה זה מוזר, בינתיים הנה כך. כן, דסטיני. You are muted. Yep. טוב. בחור שלידי. סקרד פליים שגלגל דקסי. תהילי עליו, הוא יעשה זאת אוטומטית. וגם. אתם רואים עמוד של אנרגיה אלוהית, וכשהוא נגמר אין שם רייס. כן, אוקיי. Want to go. סבבה? To to go, משום מה הוא... שם לי הודעה לא נכונה. אוקיי, הוא שוב לא נכנס לי לאינישטיב, אז הוא ישחק בתור הזה. לא יודע, ערן, אם הוא לא נכנס לאינישטיב, הוא כנראה איבד את הרצון לו להילחם. הם פריקינג רייס. They do what they do. כן, אבל אתה יודע, תמיד יש את האחד המבאס הזה, אתה יודע. Yeah, always rafing around. בבקשה תתהלך טיפה לאחור. אני חושב ש... אתה יכול עוד כמה צעדים? לא. בבקשה? בסדר. הנה, בבקשה עובד. כן, גם כזה. כן, כזה. אחורה, אחורה, אך. מתנדף. Back with you. Back with us. זהירות, מביאה את האור אליכם. אז הוא יטיל את הוויזדום סייב שלו. להצליח. שיר, אמרו לך שאת נראית קורנת. אתה רוצה להגדיל את הנזק עליו? אתה רוצה להגדיל את הנזק עליו? באת עד לפה עם הספיריט גרדן שלך. כן, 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 זה התור שלו, לא הייתי בטוח למי אתה מדבר, כי... למה אין לו יותר את הזה? 9. אז הוא פוטף 4. נייס! לאט לאט אנחנו מתישים אותו. One HP at a time. והוא יבוא לפה וינסה לשאוב את החיים שלך. באמת ינסה. פיין, אז הוא יצליח, כי הוא באמת ניסה. גלגל קונסייב. לא, רק לא זה. רק לא קונסייב. נכשלת. רגע, כן, נכשלתי. נכשלת. שים לב משהו מעניין שקורה לחיים שלך עכשיו. אוקיי, תנחש, הם נשאבים ביחד עם הנזק. עבד? אמור לעבוד. אני מינוס 20 עכשיו למק. כן. והוא מחזיר לעצמו 20. טוב. אחרי שסוף סוף זה פגע ועבד על מישהו. אז הוא יעשה זה שוב. האמת שאני לא חושב שזה... כאילו... כתוב לי מינוס 20, אבל טמפוררי מקסימום. כן. אם המקסימום ירד לך, אז אתה צריך גם להוריד את הקורנט. אבל זה מוריד את הקורנט כי הוא פגע בך, זה בסדר. כן, זה אמור להיות. תן לי רגע לבדוק את זה. כאילו כתוב לי 123 ומתחת לזה כתוב לי מינוס 20, אבל כאילו 123 זה הרגיל. לא, לא, זה מעדכן לך טוב, זה מעדכן לך נכון, אל תדאג. אוקיי. כי פשוט בדף דמות עדיין כתוב כאילו הראשי, הנכון, ורק המינוס 20 בעצם מתחת. כן, על הדמות שלך, אם ערן לא היה מעלים את המספרים מהברים, היית רואה את המספר הנכון. הבנתי, אוקיי. אני לא העלמתי, זה פשוט... מה שעושה את זה לא... ערן, אתה העלמת את זה. לא. הכל בסדר, אנחנו זוכרים לך שאתה מעלים לנו דברים. ואני חושב ש... בשביל להיות מניאק. אז לא, הוא יעשה ישר במקום. אז סם יחדש 10 היט פוינטס, ואז ירביס לו פעם אחת, ירביס לו פעם שנייה, פעם עושה קצת נזק, והוא ינוע לכאן ויחטוף את האטאק האופורטוניטי. ואז ינסה את הטריק של שיר. אז הוא עושה 1, 2. אתם רואים שהקרן שיוצאת לו מהיד היא בדיוק כמו של שיר. לא, סם, אתה צריך לעשות את זה ציפה יותר למטה. ריקלברייטינג. כן, שחר. כן. מה שאני עושה זה את הדבר הבא. אני שם לב בקורה המשחק. כן. אוקיי, אז... Word of Radiance, אני אנסה את זה. אוקיי, אמרנו ש-Word of Radiance זה קיוב. כן. ולכן היא ממך והלאה. אוקיי, אז סימנתי נכון. לא. לא? צריך להיות... פה. איפה בדיוק? זה עדיין 3 על 3 משפצות. כן, אז כאילו שאני באמצע פשוט, זה העניין. לא, אתה צריך להיות צמוד לאחד הקירות של הקובייה. איפשהו. מה זה אומר? תראה, אני כרגע צמוד לאחד הקירות של הקובייה. כן, ככה זה צריך להיות. בסדר. אז אמרת שלא עשיתי טוב, לא משנה. כי הזזתי את זה. טוב, בסדר. אז עשיתי את זה. בונוס אקשן, אני אתן לו מכה עם ה... עם הפטיש. כן, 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 בונוס אקשן, פירט של וויפן, ברמה רביעית עשיתי אותו. אז כן, סידרתי לך את הוויפן עתק. נייס. גם עובד. בום. משום מה כשאני לוחץ על End turn הוא מסיים את התור, אבל הוא גם כותב לי Lack Permission בלה בלה בלה, משהו מוזר. מה? לכם זה לא קורה? אני לא רואה את זה. טוב, פעם הבאה שזה יקרה לי, הדבר הזה אני אעשה צילום מסך. סקרין שוט את פורס. מה זה היה? איפה אתה נמצא? אתה נמצא שם. מה אתה עושה שם? איך הגעת לשם? הלכתי. הלכתי. למה אני לוחס על הכפתור הלא נכון כל הזמן? אתה רצחת אותי הרגע? לא לגמרי. אוקיי, רק רציתי לבדוק שהנזק עושה כמו שצריך, כן, אז... וואם! הוא מושך קצת מהכוח חיים של היצור הזה. מישהו השתמש בריאקשן של הפוט הזה? סתם לקח לו את הריאקשן. נכון. אוקיי. ביי! כשאתה מעביר דרכו את השאדו בלייד, ואתה רואה שזה לא עושה שום דבר, אז הוא מחזיר לך באמת באנדרקומן. אנחנו חיים בזה. רגע, זה לא עשה לו שום דבר? השני לא. זה רק משהו דבר? השני לא. השני לא. אוקיי. זה כזה, ה-29 לא עשה שנוב, אני כזה רגע. We are creatures of shadow. You merely adapted the shadow. I was born to it! I was made from it. 19 עובר את ה-DC, אני מניח. זה בול עובר את ה-DC, לא? לא. DC 18. 18? כן. אז תן לי את הנזק. ה-DC שלי הוא 18. אבל זה עדיין חצי נזק. תן לי את הנזק. שחר, גלגל אותה. תביא לי. זה חצי מזה. אוקיי, אז חצי מזה, שזה 9. רגע. דיס. זה עשה בום אחד? זה עשה בום אחד. אז אני אעשה עוד שניים. יש לך עוד שני בומים, שתשתמשי בהם בחוכמה. יש לך עוד אחד בשביל אכזריות אם בא לך. ועוד אחד לשנה הבאה. רגע, מה, רק שניים זה גלגל? זה לא גלגל לך את השלישי. ועוד אחד אני יורה על הדם. על ה... לא, הוא מתנדף, אז עשה עוד אחד על הענן שכמעט נעלם כדי לוודא שהוא באמת נעלם. לא, רגע, אתה הולך פה. Let me overkill you. Yes, let's overkill. ליתר ביטחון. באמת חשוב. ובזה זה נגמר. בכמה שניות הנוספות, סאם פשוט יתחדש מעצמו. אוקיי, החדר למטה מרגיש כמו הבית. שאני לא בטוח שזה הדרך שאנחנו רוצים ללכת, אבל... אני אלך קודם. זמן סתם. ואז הוא פשוט נכנס... ככה תראה איך מרגיש הבית שלי. זהו, הוא נכנס לתוך זה וכזה... חשנים חיצוניים אומרים שפחות קר בו. אבל לא ברבה. טוב, אנחנו לא... קשה לי להגיד. רגלר, בוא תבחר דלת. אני בוחר את הדלת. אוקיי, אבל בזמן שאתם נכנסים לפה, אז גם התקרה פה היא גם 30 פיט, היא ככה כיפה מהלחם. לא מהלחם, מעלחם. היא מעלחם. ואם אתה כבר מגיע לשם... לא, רגע, ימין או שמאל. ואם אתה כבר מגיע לשם, אז המסדרון ממשיך עוד דרומה. ורגנר בדיוק מגיע לאזור שבו יש שתי גומחות לא קטנות, מלאות בעצמות. וזהו בינתיים. כן. Do what you do. אוקיי. אני בינתיים מחכה לחברים האחרים. היי, יש כאן מלא עצמות. כן, אבל לא בחרת דלת. אוקיי, רק רציתי לבדוק את זה כי זה נראה לי מוזר מה שהיה כאן בהמשך, אבל אם אנחנו רוצים להתעלם מהדבר הזה... עצמות יש בכל מקום. זה נכון, דסטיני, אם זה על מתים? יש ערימות של עצמות, אתם... יש עצמות בכל מיני מקומות, אבל פה פשוט יש... מישהו נראה כאילו... כאילו הרצפה פה הייתה באיזשהו שלב מלאה בעצמות, מישהו פשוט טיטה אותם לתוך הגומחות האלו. כשאני בדקת עם ה-Divine Sense, האם הם מתים או על מתים? הם מתים. אין לך שום דבר שמדגדג לך כ-undead, אבל כל האזור הזה נותן לך הרגשה רעה. לא בדיוק מקולל, מה ההפך מהלוד? Defiled. לא בדיוק Defiled, אבל דומה. אוקיי. אני אומרת לכם שאני לא אהבתי את המקום הזה. ומה אתם רוצים בדיוק לחפש כאן? אין פה כלום חוץ מהרימות עצמות ו... היא חוזרת, הטיפלינגית הלבנה הזאת, עם השריון הנוצץ, כולה אני האבטר של מיסטרה או whatever, ומולה יש את האלף הקטן הזה עם גוון אור של אש ושיער לבן, כולו גם גחום כזה, kind of desiccated, והוא מרגיש טוב, הוא מרגיש כאילו חזרתי הביתה. גם שיר פה אחלה, שיר גם בילתה פה לא מעט. נכון, אבל אברוס, אתה יודע, הבית שלי כאילו בניתי אותו על, כאילו ממש סגרתי שיבנו לי את האחוזת צמוד ליער, אז יש לי הרבה יותר טבע מפה. לא, אבל האווירה, משהו באוויר. כן, זה מזכיר את הבית. רגנר, יש לך כתמים שקשורים לאש, רגנר? יש לי מה שקשור לאש? קסם. קסם כלשהו שמפיק אש. אני יכול לחמם... מרגיש שהגיוני שכן. מרגיש לך שהגיוני שכן, אתה מניח הנחות לגביי? אתה פורג' קלריק? כן, אני מצטער. בתגובה לזה, סם אומר, לי אש, וככה מקפל את החרב, מוריד את היד, ואז אתה רואה כזה, כמו להביאו כזה, כזה להבה קטנה לצאת לו מהיד. אוקיי, סם, הלהבה הזאת בגודל הנכון? היא נראית כמו פיילוט לייט, היא נראית כאילו היא נועדה להדליק משהו אחר. סבבה, הבנתי. לא, אני רוצה לבדוק האם האש היא חזקה כמו שהיא אמורה, כי כאילו כמו שאני מכיר את באחלה השם של הממד השני. שדופל? השדופל, אש חזקה פה פחות, כלומר היא פחות אפקטיבית פה. איך אתה בודק את העוצמה של האש שלו? שיר, את יכולה לראות את ה-Corching Ray? לראות אם זה אותו דבר? או שאת חלשה על משאבים כרגע? אני אגיד לך מה? תפתח את הבור ואמור להיות לנו שם לפידים. אוקיי. בתגובה לשאלה שלך... אבל אפשר לבדוק גם את האש של סם. זהו, אז אם יש לך חשבנו על זה, אז הוא מהפיילוט לייט שלו, הוא פשוט יורה פיירבולט לקיר החיצוני כזה. זה קשה להרגיש פיירבול בלי לחטוף אותו לפרצוף, אבל הוא נראה אותו הדבר. טוב, סם, תחזיק שנייה את האש שלך דולקת. סם, תדליק את האש. יופי, ושיר פשוט מורידה את הכפפה של האדמנטייד ומנסה להרגיש עם היד. זה בהחלט... עם מצית סטנדרטית, עם לפיד בוער, אפשר להניח את היד מעל קצת, אפשר אפילו להעביר את היד בין לקצת, אבל כשתורם שיר מתקרבת להבת מצית הקטנה שלו, וכזה... זה חם, אבל זה לא כואב. אוקיי, so fire damage is less effective here. Be aware. שיר. אני אשתמש במשהו אחר, אל תדאג. אני מודיע לך. אני פשוט אעשה כמו תמיד ואני ארמה. אין בעיה, העיקר ש... החדר הזה נראה כמו חדר אוכל ישן, הוא די רחב יחסית לזה שיש בו שולחן קטן במרכז, יש מעליו תלויות שתי נברשות מברזל, חלודות כבר לגמרי, תלויות כמו הכבישים מהתקרה. השולחן נראה כאילו עשוי מעץ, אבל הוא כנראה גם איזה סוג של דארקווד, והוא גם מאוד מאוד חיוור. ויש פה 12 כיסאות, גם במצב של בסדר, חוץ מזה שהם ישנים ומחוסים בקורי הכביש. יש פה המשך למטה. טוב, אני אחפש בחדר הזה דלתות סודיות ו-Secret Compartment. גוגל investigation. אלט. זה אלט ליתרון. זה לא עשה יתרון. הוא לא עשה יתרון. תעשה את זה שוב. בעברית. בעברית? אתה לא מוצא שום דלתות סודיות, הקירות פה נראים מוצקים. הדברים האלה כאן הם פשוט שנדלירס כאלה? כן. אוקיי, יש לי בסדר. יאללה, בוא נמשיך. אין כלום בשולחן? לא, הוא ריק. אני עושה בדיקה רגע, אני מתיישב על אחד הכיסאות. אתה מתיישב על אחד הכיסאות, דביק לך, זאת אומרת קשה לך להרגיש את זה חשירן, אבל אתה מרגיש שיש לך טיפה התנגדות כשאתה מתיישב, אתה מרגיש שבאמת קצת יותר התנגדות שאתה מסיס דברים, כי קורי עכביש נדבקים אליך. הבנתי, טוב, אז אני אלך מכאן. שווה לנסות. טוב, תמשיך. בזמן שהולכים עם מטילה על השריון של רגנר כזה, פרזנטיישן. תודה. בלי לחשוב אוטומטית. מה אנחנו רואים כאן? לפני שאנחנו נכנסים? החדר הזה, הדבר הכי בולט בו זה מה שנראה כמו תנור, תנור אבן, בגובה של 10 פיט. סליחה, הוא כמעט בגובה של 10 פיט, 10 פיט זה הגובה של התקרה, הוא כמעט מגיע לתקרה. הוא עומד בפני עצמו, הערובה שלו נכנס לתוך התקרה, מובילה ל... אתה לא יודע לאן. וחוץ מזה, יש לו מסביב מדפים שאולי בעבר הכילו... גם מדפים וגם שולחנות עבודה. שחלקם עדיין יש קרשים וסכינים, אבל הם נראים, וכלי עבודה וכלי אכילה, הם נראים ישנים, חלקם חלודים, יש פה גם ארונות שהצנצנות והקופסאות עליהם שכן נשארו, כאילו, מזמן פג התוקף. רגנר, זה עבודה גמדית? זה עבודה גמדית, אלן? במצב הנוכחי של המקום הזה, אתה לא יכול לדעת. במצב הנוכחי של המקום הזה אני לא יכול לדעת. כי זה פשוט הכל פה, אין צבע, וגם זה די כאילו היכולת שלך לתפוס פרטים נחלשה. למרות שאני ארכיאולוג אוקיי, וסטון קאנינג וכל השטויות האלה, אוקיי. אוקיי, אני רוצה לבחון את התנור הזה, זה נראה שאני לפחות יודע מה הוא עושה, האם זה כבשן, האם זה סתם משהו שאמור להכין לחם. זה נראה כמו תנור אוכל, שבפנים יש מקום לשים גחלים ולהבעיר אותם, ויש מעל זה כמה מדפים שתוכל להכניס תבניות או רשתות, ומבשלים. הבנתי. אוקיי, זה נראה כאילו זה נעשה בשימוש לאחרונה, או שזה נראה... להגדרה מאוד מאוד חופשית של לאחרונה. אוקיי, הבנתי. טוב, נמשיך. המסדרון הזה מכוסה בנשקים ומגנים שבורים ממתכת, ולכן גם חלודים, שנראים גם כאילו הם היו פה הרבה מאוד זמן. כן. אוקיי, אברוס, אין לך כרגע דיטקט מג'יק, נכון? לא. טוב, שאלה נובעת. להטיל? מהר, בגלל זה אני לא... זה היה בגלל הספרדס גרדיאנס עדיין, נכון? למרות שהם בטח עוד רגע נגמרים. זה 10 דקות, אז... זהו, זה 10 דקות. אני צריך להטיל משהו שאתם לא אמורים לדעת, אבל תנו לי רגע. אוקיי. נעצור רגע שם. כולם נשארים מאחור בזמן שהוא הולך קדימה? לא, אנחנו לא איתו. כן, הם פחדנים. סבבה, כן, נגיע איתך. או, תודה. רק אני צריך לדאוג משהו לפני שאתם מגיעים. זה וזה. אני אבקש מהרן שיעזור אותי כי זה די תקוע לי. עשיתי פאוז. אוקיי. איפה שרנו את עזרא? עזרא נשאר מאחור. מסכן. כן, בלתי נראה גם. בואו נביא אותו שלא יהיה מסכן. לפחות הוא לא נפגע מה-Sickening Gradients בטעות. אז הנה, אני שם אותו פה. אני באמת מראה לכם אותו, והוא גם קקה, אז לא אלבון אישי, אלא מה שהוא מסוגל לעשות שרלוונטי באותו הרגע. טוב, אתה מצמיד אותנו לרגנר? אני מנסה, אבל ברגע שסימנתי את כולכם, אז הכל נתקע לי. אוקיי. אז אני רוצה אתכם פה, וזה ייקח לו רגע. וסם נמצא כאן, סם נמצא כאן, ואתם הולכים במסדרון, ואז רגנר פשוט עוצר, כשאתה קולט, אני חושב שבאמת אתה קולט, משהו מסתכל עליך, something is not right, ואתה די היחידי that is not surprised. אוקיי, מה אני שם לב? מה מסתכל? כי אתה היחידי שה-passive perception שלו עובר את הסטל שהם גלגלו. כנראה זה טוב שאני... אני מבקש, יש את... ערן, אני רק אומר לך, יש את מלודי... אני יודע, גם ליין מספיק. בליינד סייט. זה לא משנה. זה להתחבא. בליינד סייט אומר שרואים דברים שלא מתחבאים, נראה לי? כן, אז אתה לא יהיה איך להתחבא. זה העניין. אם זה מאחורי פול קאבר זה לא משנה. הם לא מאחורי פול קאבר, אבל הם התחבאו, אז היא לא שמה לב אליהם. נסיר גם את מלודי מכאן. Please roll your initiative. Let's do it. Roll initiative. או, וואו, אני לא מאמין, המשחק הזה מגלגל אינישיאטיב שהוא אשכרה נורמלי. כל המחשב... אני רק מעביר את מלודי מאחורי שיר, כי אמורה להיות מאחוריה. אוקיי. דסטיני, פתעת. רגנר, לא. מה זה בלה בלה דנדון אקזיסט? What do my dwarvish eyes see? What do your dwarven senses detect? יש 3 יצורים על התקרה. אוקיי, מה זה היצורים האלה? איך הם נראים? אתה מרים את העיניים להסתכל? כן, ברור. מה אמרנו שהגובה פה? נניח שעדיין 30 פיט. אז אני שם אותם... לא, זה תרגיל שזה ב-20 פיט. אני שם אותו ב-20 פיט. גם אותך. זה מאוד חשוב, כי 20 פיט, מי שבדיוק מעל רגנר חוטף את הספיריט גארדיאנס, אם לא עברו 10 דקות. מבחינת הגודל, זהו, ההנחיה פה היא בהתאם לגודל של המסדרון, בהתאם לגודל של המסדרון זה 20 פיט נראה לי הגיוני, אז אתה רואה מה שנראה כמו 3 humanoids, נראות כמו נשים, גוון חיוור לחלוטין של האור, הם פשוט ככה, על התקרה, כאילו הם קוראים עליה רק הפוך, והם מסתכלים עליכם ברעב. אוקיי, קודם כל דבר ראשון שאני שם לב ואני רואה אותם, אני אומר ראשים למעלה, heads up! זה נשמע טוב באנגלית. אני יודע מה זה היצורים האלה? גלגל religion. יס, כי זה אני בטוח יצליח. דרך אגב, אני משאיר לכם את ה... כמה אני נתקלתי בדברים האלה וקודם, וכמה בונוס יש לי לגלגול הזה מעבר לבדיקה עצמה. אוקיי, 21. 21. These are vampires, but not the really dangerous kinds. These are the vampire spawn. הם ב-CR5, הם רואים בחושך, הם... ה-AC שלהם ממוצע, יש להם היט פוינטס יחסית גבוה ל-CR שלהם. לא, יש להם ממוצע ל-CR שלהם. ובדרך כלל מה שהם עושים זה קופצים עליך, תופסים אותך ו-bite the life out of you. זה מה שהם אוהבים לעשות. הבנתי. חוץ מזה, היכולות הפיזיות שלהם טובות, הם פחות טובים בוויזדום, והם עמידים לנקרוטיק וכל נזק פיזי לא קסום. הבנתי. אוקיי. אוקיי, אז אני אומר, תיזהרו, תינוקות ערפדים, ו... אני מניח שאני... תינוקות ערפדים. Dawn. Indeed. And I will dawn them. You will dawn upon them. Dawn? כן, the power, the dawn will take you. אוקיי. Dawn זה 5th level that requires a component. Do you have the component? Did you buy the component? אין איזה קומפוננט בראש שלך, מי צריך קומפוננט? סאנברסט פנדנט, האם רגנר היה אי פעם הכין את השרשרת? הכין שרשרת של שמש. אני חושב שיש לי ספל פוקוס, זה כל דבר שלא... לא, אבל זה עולה כסף. עולה כסף. אוקיי. אני אמרתי שאני אקפיד על הדברים האלה. הבנתי. כאילו בגדול זה עומד בצ'יילד דיוויניטי שלך, אז האם רגנר השתמש ב100 גולד בעבר כדי להכין את השרשרת? לא, אמרתי, לגבי זה אני אקפיד, אתם אומרים שאתם עושים את זה, אתם מתכוננים את זה, או שלא? לא, אתה צודק. אוקיי, פעם הבאה נקפיד על זה. אני רק אגיד, הדמות שלי במשחק אחר בדיוק קיבלה וורדינג בונד, אז היא הלכה במיוחד וקנתה טבעות פלטינה. Just in case. דרך אגב, אם היית שואל את אברוס, יש לו, אם תסתכל באקוויפמנט, סנברס בנדן וורף את ליסט 100 גולד. באמת? מאיפה זה? קניתי! אוקיי, אז אני אעשה משהו אחר, אני אעשה... אנימייט אובג'קט. כאילו, אם אני יודע שאין לי את זה, אז הייתי אולי מעביר את זה לרגנר, אבל זה כבר שיחה אחרת. פגעת לכולנו עם אנימייטד אובג'קט. רגע, יש! מלודי היא טייני, נכון? כן, היא טייני. כן. Why is it so big? כדי שנוכל לראות אותה בקלות, זה מה שעשית. ואתה כל הזמן מעדכן את זה מחדש, וזה לא שומר. אני אבדוק את זה אחר כך. אוקיי, אז קודם כל אני... לא עשית נזק עדיין, אתה סתם מציק. לא עשיתי נזק, כי הם צריכים לגלגל תקיפה. הטלתי את זה בתור אקשן, ובתור בונוס אקשן אני אומר להם לתקוף. אז עכשיו אני אגלגל 10D. תעשה טרגט רק על המטרה שאתה רוצה. אוקיי. אל תתקוף את כולנו בו זמנית. בסדר, בכל מקרה, קודם כל, ערן, אני מגלגל 10D20. היי ניקויים. אוקיי, לכל אחד מזה זה פלוס 8, אז תגיד לי כמה מתוכם פגעו, ואז אני אדע לעשות את זה. שנייה. זה 12, אחרי זה 14, ואחרי זה 19. בגלל זה הכנתי את טייניקון. 14 או 19, האם 14 או 19 כאן פגעו ערן? שנייה, הם טייני. אוקיי, אז הטייני קוין מייצג אחד מהם. ה-AC שצריך לעבור הוא כזה, והבונוס שלהם הוא 8? אז האם זה 14 או 19? כן, אוקיי, כל אחד מהם... 1, 2, 3, 4 לא פגעו. 4 לא פגעו, כלומר 6 פגעו. כן? אוקיי, מעולה. אז אם 6 פגעו, זה אומר שאני מגלגל 6 פעמים. אז רגע, כאילו אני מגלגל את זה כל 6 פעמים. כן, כן, כן. 4 פלוס 24 פשוט. כן, כן, זה בדיוק מה שהתכוונתי. חלקי 2 כי הם חתנים למג'יקל וויפן? אבל זה מטבעות כסף. כן, אבל המטבעות עצמם הם פשוט פיזיים. אוקיי, אבל... אתה צריך לעשות... אתה צריך להפוך אותם לחפצים קסומים כדי שהם יעשו נזק אסור. אוקיי. אז אתה אומר לי 24 בלודג'נינג דמג' על מי? פשוט על אחד מהם ועד שהוא ימות ואז הם יעברו למטרה. נבחרת הכי קרוב. אז אתה עשית... נבחרת הכי קרוב. כן, תלך על זה. עשית את... תמת. זה. אז רגנר שולף מהכיס המיוחד, מהטאוץ' המיוחד של 10 מטבעות סילבר, ואתם רואים כל המטבעות כזה בסלו מושן, מתפזרים באוויר ואז כזה למעלה מתנגשים בהרפד הזה. שור. כן, זה היה אקשן ואני אעביר עכשיו את... אברוס, תטיל על כל אחד מהמטבעות האלה מג'יק מאוף. בבקשה. לא, על כל אחד מהם מג'יק וויפן. לא, מג'יק מאוף, הם יהיו קסומים. אז הדבר הזה פשוט צונח מהתקרה לידך. או שנטיל עליהם פרי פייר. לא, זה לא עושה אותם קסומים. אני רוצה שהריג'נריישן... אני כל כך סדר את כל הריג'נריישן. אז הוא עושה ריג'נריישן. מה שעושה ככה. ו... Daylight. There is no daylight here. You need daylight. והדבר הבא שהוא יעשה זה זה. אז הוא מנסה לתפוס את רגנר with his claws, missing badly, and trying to claw him again, missing not so badly. Sheer surprised. אז זה גם יקפוץ לרצפה ליד רגנר, כנראה... רגע, אבל מה עם ה-Spiritual Guardian? נכון, האמת שכן. אתה עשית Spiritual Guardian, אמרת שאתה עושה Animated Objects. 10 דקות עברו, אירן, 10 דקות טוב. נכון, צריך להוריד, פשוט כי אני רואה את זה בזה ואני כזה, רגע, תוריד את זה משפט. נכון, זה גם קונצנטריישן. קונצנטריטציון. צודק. תוריד את זה ו... תוריד את העילה, כן. שאני אנסה להוריד את זה. והוא גם ינסה to claw, ופוגע קריטית. עושה לך 6 slashing and you are grappled. Okay. And do you know what happens when you are grappled? Nothing? Yes. If by nothing you mean bite. אז אתה מרגיש את התפרים שזה פשוט תופסים לך את השריון, אני מניח שאתה שריון קסום, נכון? השריון שלי, כן. אז הם פשוט חורקים דרך השריון, לא עושים לו נזק ממשי, אבל אתה מרגיש את הלפיתת מוות, ואז כזה, אבל אתה בדיוק מזיז את הכתף כדי שזה יתפוס את המגן צוואר כדי לחסום את הנשיכה. אגב, הקריטי, כן, אתה מתחשב בזה שהשריון שלי הוא נגד הנזק הקריטי. איפה היה קריטי? היה קריטי קודם? לא, איפה היה קריטי? ההתקפה... אמרת התקפה קריטית. מה? אמרת שההתקפה קודם הייתה קריטית. אמרת שהקלוע היה קריטי. כן. לא? אמרתי... אני לא זוכר שום דבר כזה. לא כתוב קריטי, למה שזה קריטי? זה לא כתוב קריטי, אבל אמרת... טוב, לא משנה. אוקיי, זה כן היה קריטי, אני לא מבין למה. למה זה לא מצביע את זה? זה לא מה שצריך לעשות. זה לא אמור להצביע את זה. זה לא אמור להצביע את זה. לא מול רגנר. נכון. אז יכול להיות שזה מראש כבר יודע לעשות את זה. כן, זה לא היה קריטי. זה היה 6 סלאשינג, זה מה שהדבר הזה מסוגל לעשות. אוקיי, מגניב. אז עברו סורפרייז, והדבר הזה קפוץ על דסטיני. זה מה? זה vampires. They know who... actually? כן, they can recognize the cleric and the paladin. אז... one clause. איך מזהים את הקלריק והפלדין? ג'יינט! רגע, גם על שיר יש ג'יינט... משוריינים עם... כן, סמלים לזה. גם על שיר יש ג'יינט ריליג'ס סימבל. על שיר יש ריליג'ס סימבלס על המגן, על השריון יש איזה 9, אני שילמתי עליהם אפילו, ערן. כן, אבל שיר מאחורה. אז גם דסטיני grappled by them. There is an escape DC. סאם סופרייזד. אז תור דסטיני. שכל הזמן נמצאת ראשונה באינישיטיב. כאילו היא דקס בייס קרקטר. לגמרי, לא ברור. כדי להשתחרר מגלגלת אתלטיקה? You can use your action to roll an athletics or acrobatics check כדי להשתחרר. או שאת יכולה להגיד, fuck it, אתה רוצה להיות מולי, אני רוצה להיות מולך. אבל אני מזכיר, המהירות היא 0, והוא עושה משהו מגניב כשיש גרפלד. אל תדאגי, אני אשחרר אתכם. אני לא רוצה לראות מה המגניב שהוא עושה, אבל אני אטיל על עצמי כרגע protection from evil and good. אחלה. אני אמצא את זה ברשימה. found it. Protected. And that'll be... כאן. לא למות. אתה לא תגיד לנו מה לעשות. אתם מתבקשים לא למות. אאוץ'. ערן, בבקשה. הווליום כל הזמן קופץ למעלה למטה וזה כואב ואין לי הווליום של הפלייליסט? כן. כאילו עובר שיר, בום, קופץ. אני מנסה לאזן באמת את הווליומים, אני מנסה לעשות את זה בעדינות, אבל תורידו את הווליום אצלכם אם זה באמת יותר מדי. לא, אני מוריד, ואז זה... קופץ עוד פעם למעלה. אתה משנה את הווליום של הטראק או של כל הפלייליסט? של כל הפלייליסט. כי אצלי הווליום בערך בחצי ואני משחק עם הטראק ספציפית. אני משתדל שגם שהוא לא יהיה נוראי אלא פשוט נשמע אותו. כששקט. אני מתנצל אם זה יותר מדי, אני באמת משתדל שזה לא יהיה מציק. רגע? כן. כשאני עושה זה את הדבר הבא. פעם אני אלך על... כן, אני יודע על מה אני אלך. אלך הפעם על... זה שאני רוצה ללכת עליו כל הזמן, ה-Word of Radiance. בוא נראה אם אני פעם מצליח למקם אותו כמו שצריך. אתה לא... אתה... כן, אתה יכול לבחור שניים מהם. אתה יכול לבחור את השניים מהם. אתה חייב שקיר אחד יהיה ממך והלאה. הבנתי. אוקיי, אני יכול... אוקיי, רגע אחד. אם אני עומד כאן זה יעבוד. אם אני עובר לכאן ועושה את זה. נכון? שנייה... לא, נסתכל על זה אחר כך. אם אתה עובר לשם... נכון, אני גרפל. אתה גרפל, אתה לא יכול לזוז. אבל אתה יכול למקם את זה... לא, אתה יכול למקם את זה ככה. זה העניין. אתה צריך שזה יתאים לריבוע. הבנתי. אוקיי, אז... Who is better than nothing? אז sure, אני אעשה את זה. אוקיי, רדיאנט, 11, קון סייב, 18, right? You save? Nope. And you save? Nope. And you save? No. 11 רדיאנט. ואתה רואה שהן באמת לא אוהבות את זה. מעולה. כזה. אני מחזיר את הפטיש שלי. אתה ממציא את הפטיש שלך. כן. כן, מחזיר אותו, כן, משתמש בו כל הזמן. ואני נתתי מכה לזאת שמצד שמאל של רגנר, לפחות שמאל שלו, ימין שלנו. סטארבורד, בורד, אני לא יודע. כן, אז היא לא מחזיקה אותך, אז היא צריך לעשות לא אטאק. נודק לא אטאק, לא מצליח. רגע, זו לא תזה... היא לא מי שמחזיקה את רגנר? לא, זו זאתי שמחזיקה את רגנר. אוקיי. וגם היא מחזירה לעצמה 10 היט פוינטס. שיר. טוב, שיר דבר ראשון... תנחת בשיטת השחרור של שיר? שנייה, שיר דבר שמכירה את אברוס ודסטיני ואת הכלים האהובים עליהם. אז זה פשוט סוגרת את הנרתיק שיש בו את הבולטים לייט. היא כזה אומרת... לא, עכשיו כל דבר כבר איבד צבע, אין שום דבר אין צבע. רק אומר, האמת היא שחשבתי על סלואו כרגע, כי הם תוקפים כמה פעמים הם עצבניים וכאילו זה די מסוכן, אז סלואו הרגש לי ששימושי פה. כן. רגנר אמר שהם חלשים לוויזדם. כן, אבל אתם גם רואים שברגע שהאור יורד הם גם כזה קצת רגועות יותר ונחושות יותר. כן, אז שיר תשלח שתי קרניים על זאתי שמחזיקה את רגנר ואחת על דסטיני בהתחלה. אחת על זאתי ש... על זאת? הראשונה, אני מסמן את המטרות בדיוק מה שצריך. והיא עפה לפה. יופי. אמרתי 2 עליה, ובואו נקווה שהזאתי שעל דסטיני גם זה יפגע יפה, כי אני לא רוצה להשתמש בסורסרי פוינטס. יופי. אז כן, you are no longer grappled. תודה רבה שעזבתם את חברים שלי. ואנטר. תודה על שיתוף הפעולה. אז אתם יכולים לראות שהקרינה שרגנר הקרין קצת חרך להם, עשה סימנים שחורים על החיצונים על הגוף שלהם, ואתם רואים כזה, לא מסתכלות למטה ורואות שזה לא מתרפא, וקופצות הרגנר. היי, איזידר. Everybody want a piece of Ragnar. Mamash. I can get him off me. Ouroboros. Okay. So, as I will slow it down. Thank you. Everyone needs to just slow down. Calm down, guys. Just calm down. נכון, slow זה בחירה, זה לא אזור. יפ, זה אזור בחירה. אני שונאת על החשימה, זה מעצבן. רק זה כמו להיות אוקיי של וויזר, רק עם בחירה מועטה של החשים. גם, הם אומרים שזה alter time, אבל זה wisdom save, זה אזור, אבל זה בחירה. אוקיי, אז זה wisdom save, נגד מה אברוס עושה? לא כתוב לי פה. נגד שלושתם. כן, אבל מה... לא, אין לי מה. ה-wisdom 17. That's a big nope. Slow. Okay. No. Yeah. ואני... יזוז אחורה מאחורי סם. ביי! זהו. אז זאת יתראה גם הנזק שלה לא מתחדש. והן הולכות לתקוף את מה שאני אומר כמו המטרה הכי ראויה, אבל גם זה כזה... הן עושות כזה... וזה חצי מהירות כזה... זה לא משפיע עליהם על הסיכוי להתקפה, נכון? רק על ה-AC, Dexterity and Speed and stuff. Speed, Dexterity והתקפה אחת. כן. אז הם לא יכולים לעשות קלו אין בייט. זה קלו אור בייט. הנה קלו. כן, אנחנו צריכים פריקינג 20 טבעי כדי לפגוע בכם. אבל אתה מצליח. עם 8 נזק. Did you roll a concentration check? I certainly did not, but I will. נכון, יש לך את המחזיק אנימית, לא ג'אץ. אז... כן. זה יגיד גול נורא קשה. מאוד. 10 ויתרון. רגע, בשחר... 9 בשחר... לא, יש לו פלוס 5 מדסטיני בנוסף. ה-DC 10. הוא לא יכול להיכשל. אני לא יכול להיכשל. הוא לא יכול להיכשל. לא אמרנו משהו על 1 טבעי בהצלות? 1 טבעי? לא. אם אתה מוציא 1 טבעי... בוא נגלגל בכל מקרה. אם אתה מוציא 1 טבעי, אבל אתה מגלגל יתרון בכל מקרה. כן, אבל אני לא מזלח... אבל ערן, בוא נעשה 1 טבעי זה מינוס ל... אתה פשוט מוריד. אני שונא את החשבון הזה. רגע, בוא נראה... יש לך סיכוי של 1 ל-400. זה לא 1 טבעי. כן. כן, אבל כישלון אוטומטי זה... לא, אבל אני מבין, 1 טבעי כאילו בשביל שזה יהיה איזה משהו... כאילו, אם אתה אומר... 5% את כל צד, שזה כזה יכול להיות ממש משהו. אני יכול להבין, אבל 1 טבעי... אבל אין 5%, כאילו זה הצלה אוטומטית. כאילו זה היה עובד, אם היה חוטף 80 נזק, אז 20 טבעי היה מציל אותו? למעלה מזה, אני חושב שכן. בגדול? הסיכוי שלך, זה הקטע היפה במשחקים האלו של שהסיכוי של 5% to fail spectacularly או succeed spectacularly. ערן, אני לא אוהב את זה, תחשוב על הקונספט שהלוחם המיומן נגד צבאח בראשים. הוא ימוץ כי הם יגלגלו קריטי. טוב, לא משנה, דיון לאחר כך. Yes, fucking yes. נדבר על זה אחר כך. זה דיון לאחר כך. No longer slowed, שכחתי לסמן את שני... את... Where is my selection? Give me my fucking selection. שני אלה הם... slowed. אבל זאתי שעכשיו תורה כבר לא. סם... זה בתחילת תורה או בסוף תורה? בסוף תורה. סם ינוע לכאן ויעשה שסף. אוו. דאם. מה הלחש המגניב שהוא יכול לעשות? יכול לעשות התקפה, התקפה ולחש? כן. וואלה, הוא יכול לסיים את המבוך הזה לבד. כן, אבל יש לו בעיה קטנה עם לחשים שאין לכם. ואולי תגלו את זה אחר כך. אז... אין לו משהו סופר יעיל, אז הוא כן ינסה עליהם... זהו, וגם, הוא צריך אתכם כדי ללמוד על החשים. זה יפה. הוא לא אמור לעשות כך הרבה נזק. כי הוא טכנית בדרגה 7. יחסית לדרגה 7? זה אחלה של... לא, הוא גיגל יותר מדי של דרגה 7. דברים הוא יודע לעשות. אוקיי. אז במקסימה הזאת... קוף עם... מי שסלו יש לה פחות AC. easier to hit. יופ. היא לא סלו? זאת שסימנתי? זאת שהכי קרובה עליי, כי אני תוקפת אותה עכשיו במילה. היא כבר לא סלו. אפשר לראות את הסימן הוורוד הזה. נתקוף אותה עם Shadow Blade ו-Green Flame Blade. Shadow Blade זה Concentration. God damn it, טוב. רגע, את מוותרת על Protection for Good and Evil? זה לא ריקוד? כן. כן, זה ריקוד. זה לא גלגל את ההתקפה? לא ראיתי. זה לא גלגל. יכול להיות שבדעות לחצתי על משהו שביטל את זה. יש לך נשק קסום, נכון? יש לה מה? נשק קסום. לא. אני יכולה להפוך נשק לקסום, אבל זה קונספט. מי מחזיק שני רייפירס? אני! למה לא אומרים לי דברים כאלה? יש לי שני רייפירס, אחד קסום, אני אתן לך את הפלוס 1 או פלוס 2 ונסגור את זה. לא עוד שני רייפירס, יש לו גם את החיים שהיה צריך רגנר. אברוס מחזיק הכל, קיצר, האנשים לא מבקשים ממנו. טוב, אני לא יכולה לתקוף אותה, אין לי סלוטים בלבל 2, אז... האג'יטייטר, זו שמדרום לרגנר, מחזיקה אותו. את מה? זאת. אני שאלתי מי תופס את רגנר. כן. אז זה. ירית על הג'יינט רייס, אוקיי, זה יותר טוב. היא הצליחה בדקסייב. They are quite dexterous. זה הזאתי בלי הסלום, נכון? כן. רגנר עושה. כן. בוא נראה, יש לי... זאת אמרנו מחזיקה אותי, נכון? זאת? יפ. מולי. אוקיי. לנוחותך, אני אקח את המטבע ואני אשים אותו פה. ואתה עושה World of Radiance. כן, ברור, למה לא? זה תופס את כולם שם. נראה לי. לא, אתה צריך לבחור שניים. שניים? למה? או את זה? או את זה. לא, לא, אבל ערן, זה יכול להתחיל מהקובייה שלו. לא הבנתי, למה זה לא מתחיל מהקובייה שלי? של הקובייה שלו. לא, הקובייה צריכה להיות... אחד הקירות של הקובייה שהוא מטיל צריך להיות צמוד לקובייה שבו הוא נמצא. אוקיי, אז אני אזיז רגע דסטיני אחד אחורה, כמו שהם מזיזים אותי כל הזמן. You can do that. אבל אתה לא יכול ללכת. אתה לא יכול ללכת ויש לך בכל מקרה שני הטקסט האופרטונית. You are grappled. לא, אין להם הטקסט האופרטונית, אין להם ריאקשן. אין להם ריאקשן, אבל אתה עדיין grappled. אני עדיין גרפלד. דאם, אני שונא להיות גרפלד. אז אתה אומר שזה לא יכול להתחיל ממני. לא, אתה צריך לבחור שניים. לא יכול להתחיל את זה מהצד כאילו מ... דסטיני אחורה? אלו החוקים של הספלקאסטינג. אוקיי, בסדר, הכל טוב, אז קיצר... זה בשביל לשים אתכם מצבים עניינים של make a choice, you can't have everything. אוקיי, אז ה-Word of Radiance תופס את שני אלה. אז 6 רדיאנט. ערן, שנייה. מה? אני לא שומע אותך. Of origin is not included a cube point of origin is not included in the cube's area of effect unless you decide otherwise. הוא יכול לכלול גם את הקובייה שלו בתוך ה-point of origin. זו השורה האחרונה ממש בקיוב, תחת spell casting ב-area of effect. נעשה את זה אחר כך, תשלח את זה לערן אחרי המשחק נפתור. אני מעודד את הדברים האלו, אז תן לי רגע. אוקיי, אני פשוט לא אכפת לי. אני שולח לך קישור ישירות לזה. בכל מקרה רצינו כבר די שעת סיום. אוקיי. Areas of effect. A cube. Select the cube's point of origin which lies anywhere on the face of the cubic effect. The cube's size is expressed as the length of each side. The cube's point of origin is not included in the cube's area of effect unless you decide otherwise. אז יכול להתחיל מהקובייה שלו פשוט. לא. זה אומר שהוא עדיין צריך להציב את הקובייה ככה, כמו שרואים בתרשים שהמחשב מצביע עליו, אבל הוא יכול להחליט האם הוא כולל את עצמו או לא. אז אם הוא כולל את עצמו, הוא מעלה את הקובייה אחד למעלה. לא. אוקיי. טוב, בסדר. אז, קונסייב לשני. כן. יהיה, סליחה. סליחה. טוב, בסדר. בונוס סקשן, הספירצ'ל וויפן שלי, קוף את זאת שתופסת אותי. נתתי אותו ברמה 2 אם אני זוכר, נכון? You pin your own spells to your own chat or something. Yes, I'm looking. ערן, לא יצרנו מתקפה לרגנר בדף דמות שלו בשביל קוין? בשביל קוין, לא בשביל הקוין, לפחות לא שאני זוכר, אבל יצרתי את הקוין, אז אפשר להתקיף ממנו. כן. כל אחד כזה מייצג one coin. נייס. כן, אצלי, בדף דמות שלי יש התקפה לזה אם צריך. אוקיי, אז אתה יכול להעביר אליו, זה היה קקה של נזק, אבל זה עשה משהו. כן, ועכשיו כל המטבעות שלי, טינג, כל אחד מזה זה פלוס 8. אבל עשית אקשן, עשית בונוס אקשן. כן, אבל הם לא צריכים את האקשן והבונוס אקשן שלי, נתתי להם בונוס אקשן להרוג את הערפדים, הם עכשיו עושים את זה עד שהפעולה מסתיימת. להרוג את אחת מהם ואז לעבור לבאז. זה הייתה הפקודה שלו? כן. אני לא זוכר את זה. תעברו אחד, תקדו על מישהו ואז תעברו לבאז. מישהו תקדו על הבאז. You can mentally command any creature you made with the spell, blah blah blah. You can control multiple commands of them at the same time. You decide what action creature will take and where it will move, or you can issue a general command. הדבר הזה כל כך overpowered. אני יודע. אז הם, בגלל שהם התחילו מזה, אז הם המשיכו מזה, וזה 10 מתקפות. אז 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. מי אוהב שאני מגלגל קריטים עכשיו, אה? אה? אז אני אניח שהפקודה הייתה get that one and then that one and then that one. או פשוט תהרגו את הערפדים, כן. אז כן. אחד בכל פעם. אז בזמן שכמו משחק תורות, הערפדית כזה עומדת מולך כזה, מחכה לתור שלה, בזמן ש10 מטבעות כזה, טינג, ופשוט, אני חושב שאפילו יוצאות לה מהחזה וכזה, what the... קורה זה. אוקיי, מגניב. אז, רגע, אז... אין נזק שעבר לרפד אחר, זה הכל בדיוק... כן, האחרון... לא, רגע... 8... לא, האחרון יכול להיות עליה. מעולה. That was me. טוב. רגנר והמטבעות. כן, רגנר והמטבעות, בדיוק כמו גבעי המקקים. והמטבעות זה מדהים, זה כאילו מעלה את הסיכוי, 10% לכל אחד מהמטבעות שזה יפגע. טוב, עם ה3 קריטים סבבה, בוא נלך על הקריט השלישי גם על המטרה שמחזיקה את רגנר וזהו, אין לי כוח כוונה. כן, that was it, רגנר is no longer grappled. בשיר כזה מפהקת. כן, אני אתאר לשמי שזה כזה... I'll help you right now, וכזה קרן אחת, קרן שנייה, קרן שלישית, ואתה רואה כזה אחד פוגע בה, השנייה פשוט מוריד לה את היד שמחזיקה אותך, והשלישית פשוט מפוצצת עליו כל הכל בפרצוף. האחרונה כרגע, אם יש לה משהו מגניב שהיא יכולה לעשות בהקשר הזה, אגב, היא עדיין סלואו כי זו פעם ראשונה שתורה, היא כן עושה ריג'נריישן כי לא ביטלת מילה את זה. שור. אני חושב שתשרוד את המטבעות. אני יודע. צריך לקנות לרגנר אינצ'נטד קוקרוץ' ואז הוא באמת יהיה רגנר והמקקים. היא חופצת הרחק מרגנר, תעשה את הקורטונטים אם אתה רוצה. שור. יש לה חצי מובמנט. נכון. טאק אוף אופורטוניטי, אני אעשה את ה... אני אעשה גרפל בתור הטאק אוף אופורטוניטי. פליז. אוקיי. אז בואו נראה מה... אז אני מגלגל אקרובטיק, נכון? אתה מגלגל אתלטיקס. אתה מקבל אתלטיקס. לא, אתלטיקס. אתלטיקס. אז אני גם מגלגל אתלטיקס. אתה כנראה תנצח, כי זה לא משהו שני. שחר, אני ניצחתי עם גלגולים נמוכים יותר, שחר. כן, אז רגע אני רוצה לתפוס אותה, אבל היא מתחמקת, קופצת על הקיר, עדיין בגובה הרצפה, אבל פשוט ככה על הקיר, והיא ממשיכה עד ה-15 feet לכאן. כמה מובמנט יש לה? 15 feet! בואי הנה, את לא רצית דם? והיא נגיד 2 feet מעל הרצפה, ואתם יכולים לראות לאן היא מכוונת. מה הוורוס הזה? היא הצליחה את ההצלה? נכון, הצלת וויזדום. לא. זה? מה השעה? איך אתה לוח שנה פתוח? לא בחיים. אמצע היום אצלכם. אמרתי לוח זמני. אמצע היום. תוהה כמה אני רוצה לשרוף כרגע. זהו, אנחנו בדיוק שאתה מהמאג' אתם בקומה 18, You've seen this stuff before. האם לדעתך עברתם את הבוס של הקומה? לא, אבל אני לא יודע אם אנחנו נתעסק איתו היום. האם לדעתך עברתם את המיני בוס של הקומה? בשביל... האם לדעתך עברת את המיני מיני בוס של הקומה? המיני מיני בוס של הקומה... כן, אני חושב שאפשר להגיד שיש אחד כזה. האם עברנו את המיני מאוס של הקומה? את המיני מאוס. כן, חשוב לציין. כמעט בכל מקום... שכחתי לציין את זה. כמעט בכל מקום פה, אתם רואים אכברוש לפה, עטלף לשם, סנטפיד לפה. הם פשוט... הם לא מצפים את הרצפה, אבל הם בכל מקום. משהו ממש ספציפי, כל זה. אנחנו בטח נישן לפני שנגיע לבוס, נכון? צריך. מה המצב שלך רגנר? מהבחינה של ריסורסים? כן. אני אגיד לך... בל... 6 יש לי 1, 5 אין לי כלום... הוא שרף את הפיפט לבל שלו, הביגס גן עדיין זמין ויש לו עדיין... מספיק דברים קטנים. יש לי עדיין כמה דברים כדי להילחם בעוד מיני בוס, אבל לבוס כדאי אולי שיהיה לי יותר דברים. סבבה, נראה כאילו היא מנסה לברוח, נכון? יפ. אוקיי, אז בואו נשחק ביג. נשחק מה? ביג. ביג טיים. ביג טיים? ביג טיים. ביג. כן, זמן מקור. פיק? זאת אומרת, כמו הווידאו קודק? לא, יותר כמו דיסינגרייט. אוו, אני לא מאמין שדיברת על דיסינגרייט על בייבי ומפ. אומייגאד. אתה רוצה לתאר לנו איך זה נראה? מבחינת זה שאתה גם, אתה יורד דרך שני חברים? שור, אברוס. ילך כזה... אני אעשה זה כי אני מניח שזה סוף הקרב, נכון? די, כן. סבבה. אתם רואים את אמרוס כזה רץ, כזה קופץ כזה בצורה מאוד חיננית מעל דסטיני, ופשוט כזה כמו פיירגן כזה, וציקלי רדיאנס כזה טס ישר אליה, היא כזה מסתכלת, וזה נתקע לה בפרצוף, והיא פשוט כזה, כאילו כזה, לא קרה כלום, ואז פשוט מומסת לאפר. אוקיי, תרשה לי רגע to embellish on that, אמרוס רס לכיוון דסטיני, פשוט עובר בינה לבין שיר, כזה, excuse me כזה, נשען על הרגל של סיים, פשוט תפס לו ככה, ופשוט נראים לו כזה, ביינג, וקרן ירוקה ישירות לראש על הערפדית כזה, מפזר את הראש לכלום, בזמן שפשוט יוצרת עדיין על הקיר, ושנייה אחרי זה עם הבד אחיזה נופלת לרצפה ומתפזרת לחלוטין. וואו. That was fun! אף פעם לא יוצא לי לעשות את זה. תעשה את זה יותר. אתה... או, זה מרשים, אתה פוררת אותה לחלוטין. סתם מסתכל עליך, you have to teach me that. אני לא יודע אם הוא יכול ללמוד את זה למעלה מת, אבל הוא רוצה. לא. אם הוא סטיל ודיפנדר סטנדרטי, אז הוא לא. אוקיי, רגע, שנייה. כאילו הפרוטקטור הזה, אתה יודע. אני חושב שהאזור הזה הוא... רגע, שנייה. בואו רגע נעשה שיחה קצרה. אוקיי. אני חושב שהאזור הזה יותר קרוב לאזור של הבוסים היותר רציניים, לכן אני לא בטוח שזה האזור שאנחנו רוצים להמשיך להתקדם בו כרגע. מה גורם לך להגיד את זה, אמרוס? שנתקלנו פה בשלושה משרתים של ערפדים. אמרת שזה במבי ומפייר, כלומר, אני מסיק מזה שיש ביג ומפייר. כבר נלחמת על בייבי ומפייר אחד פעם קודמת. ברור, תראה... אני לא חושב שמישהו זיהה שהוא היה ביג ומפייר, כי הוא פשוט חוסל מהר מדי. אני אסביר לך איך זה הולך, אמרוס. יש לך בייבי ומפייר, ואז יש לך דדי ומפייר, ואז יש לך מגה דדי ומפייר. אתה מבין, יש להם סוג של היררכיה כזאת של ערפדים. כמה היררכיה הזו ארוכה? ערן, עד כמה היררכיה הזאת ארוכה? גלגל רליג'ן. שור, אני לא יכול להשתמש בגלגול הרגיל? לא, אני אגלגל עוד אחד. אמרתי לכם גם מראש, אם אתם רוצים, אם יש לכם סקיל שאתם פרופישנט בו, ואתם רוצים להגיד לי, קח את הפאסיב שלי במקום, קח את ה-10 פלוס. תכלס, אתם יכולים לקחת 10 על מקצועות שבאתם מהן אתם פרופישנט, אבל זה במקום הגלגול. אוקיי, אז 15. כן, ה-12 יותר טוב, וזה פלוס 2, כי גלגלנו על זה כבר פעמיים על ערפדים, אז זה 17. זה יותר לור של ערפדים? לא, לא, בסדר. ערפדים, איך שזה בדרך כלל הולך, זה שערפד בדרך כלל, ערפד רציני, הביג ומפייר, יתפוס קורבן, בדרך כלל מישהו שהוא רוצה, לא סתם מה שבא ליד, הוא בדרך כלל ישתמש בוומפייר ספונס שלו בשביל לעזור עם זה, בשביל להביא אותם, ואז זה תהליך מסוים של הוא שותה אותם, ואז יש איזשהו טקס, והם שותים אותו, ועוד כל מיני בלאגן, וזה משהו שהוא מאוד מאוד מוכוון, זה לא משהו שקורה בטעות. אוקיי, אבל זה רק שניים? זהו, ואז ככה וומפייר יוצר וומפייר ספונס. כשוומפייר ספון מספיק גדל, מספיק מזדקן, שזה בדרך כלל איפשהו בין כמה עשרות לאולי מאות שנים, אז כשהוא מזדקן די כמו דרקונים, הוא מקבל את הכוחות של ומפיירס. ויש ומפיירס ממש ממש עתיקים, שהם אפילו יותר מסוכנים מהוומפייר הרגיל, שבכל מקרה הוא אחד הדברים היותר מפחידים בשורות האנדד. אז צדקתי! תלוי מה אתם יודעים על מתי היה הערפד הראשון, השושלת שהייתה, היא יכולה להיות אפילו 10,000 שנים אולי יותר. בין אם הערפד של מי שעצר את מי שאתם הולכים לכם ולא עדיין חי או לא, זה כבר שאלה אחרת. אוקיי, אז כן, אז כמו שאמרתי לך, יש את הבייבי ומפס, ואז יש לך את הדדי, ואז יש לך את הגרנד פאדר. אני אוהב את המונחים המקצועיים שלך. אתה יודע איך זה ערפדים, זה לא... אתה יודע. רגע, לא אמרת ששכחת שרשרת מקודם? כן, את השרשרת שלי? זה, תודה. אני לוקח את השרשרת הזאת. תרשום לעצמך את הפנדן. אוקיי, זה לא מתבזבז עם הלחש, נכון? רק צריך שיהיה לך את זה. אוקיי. לא, וזה נמצא במחיר שאתה יכול לשש בצ'אנל דיוויניטי כדי להכין את זה מזהב. אקסלנט, אקסלנט. אתם נכנסים לחדר שפתחתם כרגע, או שאתם רוצים שנעשה? כן, נראה לי אולי מה שעה ביום? 1:30, אחר הצהריים. כן. אוקיי, טוב, בסדר, עדיין לא מספיק למחת לילה. רגע, דסטיני, את צריכה נשק. כן, כן. I saw you swinging your thing at the race and nothing happening. את משתמשת ברפיר? יכולה? את משתמשת ברפיר? כן. קחי רפיר פלוס אחד. תודה. I'm keeping the good stuff for myself. אז קחי את הרפיר פלוס 2, אני אקח את הרפיר. שחגמת גם, איזה יופי. כן. את תוקפת יותר ממני פיזי, עדיף. אני חושב שאתה יכול לבחוק אצלך ואת יכולה להוסיף עלייך, פשוט וקל. אגב, אני חושב שאתה גם יכול פשוט להעביר לי את זה, יש לך כפתור. נראה לי. לא, הכפתור של העברה אצלי לפחות לא קיים על הדף דמות. כן, היו כמה שינויים. הבנתי. אוקיי, פשוט תוסיף את זה. אז חברים, זה נראה לי השעה לקחת 2-3 לשנת צהריים. שור, בגלל זה אנחנו רוצים להיכנס לחדר הזה. אז רגנר נכנס לחדר הזה. דבר ראשון שאתם שמים לב זה שיש פה מה שנראה כמו שאריות של מדפים וארונות, כנראה עוד איזה מזווה בשביל החדר אוכל והמטבח שם למעלה. הכל פה נראה בין עשרות שנים לפחות, הרצפה, הקירות, התקרה, הכל מכוסה בבלק מולד. אף אחד לא יברר את המקום הזה באמת לפחות כמה שנים טובות. האוויר כבד לנשימה, אתם די בטוחים שכל מה שאתם לא נושמים דרך בגבת או משהו הוא מלא בספורז. ובקצה הצפוני יש מה שנראה כמו אישה, חזות פנים שלה דרומית ליבשת, הצבע העור שלה בהתאם קצת שחום, והיא לבושה די אזור חלציים מינימלי ומשהו יחזיק לה את החזה וזהו, והיא קשורה בשלשלאות לקיר, שלשלאות רציניות גם בידיים וגם ברגליים. ופה אנחנו נעצור. יצרנו בנקודה מותחת. וזה לא שהדלת נפתחת ואתם צועדים פנימה, אתם ישרים למשקשק שלכם ומסתכלים עליה והיא פתאום מרימה את העיניים, לא, היא פשוט ככה. אוקיי. טוב. תודה. אוקיי, אלה, הוספת לעצמך את הרפיר? כן. עכשיו את תתקפי עם נשק. כן, אנחנו נחכה עם מה אתם עושים, שורט רסט או לא, או כמה עוד מעט. קרוב. עוד משהו לסיום? היה כיף. אני מקווה שזה היה מספיק זמן, אני חושב ש2.5 זה לגיטימי. וה announcement שאנחנו עוברים ליום שלישי. כן, אז אנחנו רשמית עוברים ליום שלישי. יום שלישי ב7:30. זה יעזור. יום שלישי ב7:30. שלישי ב7:30. אוקיי, אחלה. איזה כיף, זה שאני מסיים יחסית מוקדם וזה פועל לי נפלא. מעולה. גם עוזר לי כי צריך קצת. זה גם טוב לי, זה טוב לכם. מה עכשיו תגידי שיהיה לך השבעה עם יום שלישי? לא, אבל זה יהיה לי די צפוף. זאת אומרת, יש לי בדרך כלל פגישה ב7:00 עד 7:30, זאת אומרת שהיא צריכה להיות פול בזמן ואולי אפילו אני צריך להזיז אותה. אנחנו מכוונים ליום שלישי ב7:30, אני אדבר עם... כמה דקות איחור זה לא קורה. או שתעביר את הפגישה שלך ליום רביעי. לא, אני אבדוק את זה, כן, אני אבדוק את זה. או אפילו לא נקדים אותה בחצי שעה. אם אני יכול. הוא מסודר לי גם הסמסטר הזה וגם הבא שאני יכול בשלישי חופשי, ואני גם שנה הבאה אסדר לי פשוט. אוקיי. אני רוצה להגיד בהצלחה לכל הלומדים, הייתי שם, אני לא רוצה לחזור לשם. אז תקשיב, מה זה? סך הכל 7 קורסים בסמסטר? כמה נקודות? כולל אחד מהמעבדה. כמה נקודות סך הכל בסמסטר? איזה 30 ומשהו נראה לי. אוי ואבוי. לילה טוב, תנוחו, אתם תצטרכו את זה. לילה טוב.